ערב טוב לכולם. נדבר קצת היום בכמה עניינים כהרגלנו. אנחנו מתקרבים לקראת פורים, והמצב בעולם מבחינתנו הוא לא פשוט בכלל. ראש הממשלה עומד לדבר ביום תענית אסתר פה באמריקה, וכמעט חצי מהאנשים פה מחרימים אותו. גורם גם להתנגדות רצינית, וכבר הם, איך אומרים, הם מתנקמים בנו. כבר הוציאו אותנו מכל מיני תוכניות של שיתופים, של אינפורמציה. איך אמר איזה אחד, כדי להיבחר בבחירות ותעמולת בחירות, מבחינתו שתשרף גם המדינה. מצד שני, אפשר להסתכל על זה בצורה אחרת. על אפכם ועל חמתכם אני אבוא. כי הרי הם שונאי ישראל, האובמה הזה, זה פשוט, כן? לא צריכים להיות גאונים כדי להבין את זה. הוא אומר לו, איך אומרים בארץ, אני מצפצף עליך. תצעק, תעשה מה שאתה רוצה ואני אבוא והכל יהיה בסדר וימחאו לי כפיים. זאת אומרת, שלא תחשוב שאתה קובע. איך אומרים, יש צד לכאן ולכאן. אנחנו נדע, נהיה חכמים בעוד שלושה שבועות, לראות אם זה היה מהלך חכם או לא. על פני השטח זה לא נשמע מהלך טוב כל כך, כי ברגע שאתה מעורר את הסונים שלך עוד יותר לשנוא אותך, והם מתחילים, עוברים משלב האיומים לשלב המעשים, מה הרווחת בזה? מצד שני, להיות פחדן וכל הזמן להתחנף ולהתכופף בפניהם, גם זה בעיה. אני אומר בכלל באופן כללי, אם ישראל תתחיל להבין שאסור לה לסמוך על אף מדינה בעולם, כולל לא על ארצות הברית, ויתחילו לסמוך רק על הקדוש ברוך הוא, אתם תראו שיהיה לנו ניסים הרבה הרבה יותר גדולים. הרבה לא יודעים את זה, הם חושבים שבזכות זה שאמריקה איתנו והם עוזרים לנו, אז באמת אפשר להסתכל על זה כאילו הקדוש ברוך הוא שלח לנו כמו אח גדול כזה, שיעזור לנו וייתן לנו וישתף איתנו וכו', כן? זה דרך אחת, ולהגיד הנה זה שליח של השם, הרבה שלוחים למקום. השם יש לו הרבה שליחים, היום זה הם, מחר זה יכול להיות יפן, מחרתיים זה יכול להיות מדינה אחרת, כן? דבר ראשון. דבר שני, יש מציאות שברגע שאתה בוטח במישהו, הקדוש ברוך הוא מוריד ממך את ההשגחה הגדולה שיש לו עליך. מה פירוש? על זה נאמר בתהילים, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. למה אני לא אפתח בנדיב? אם זה נדיב שנותן צדקה, מה רע לפתוח בו? הוא נותן, הנה 20 שנה הוא נותן לישיבה, נותן, כולנו תלויים בו, כולנו אוכלים בזכותו, נו אז מה הבעיה? למה אי אפשר לפתוח בו? אם 20 שנה הוא נתן, אי אפשר לפתוח בו, אז במי נפתח אם לא בו? אלא הכוונה, זה לא שזה אסור, אתה יכול לפתוח בו, חבר שלך עוזר לך, אבא שלך לא עוזר לך, בסדר, הוכיח את עצמו. אבל עדיף לך לפתוח בי. אם תלך ישירות אליי, תראה שהעזרה שלך תהיה יותר גדולה. עכשיו אתה פותח באנשים, יש עוגמת נפש, יש לפעמים תקלות, תתרגל לפתוח רק בי. ואני כבר ידאג לך להכל. לא, האדם הזה יושיע אותי, והאדם ההוא יושיע אותי, והממשלה תושיע אותי וכו', הצבא יושיע אותי, עזוב אותך מכל שטויות האלה, ותפתח רק בי. אני רציתי לקרוא לכם קטע כאן, שכתוב, כבוד אלוקים אסתר דבר, זה כתוב במשלי חפי, משלי חפי פסוק ב'. מה זה כבוד אלוקים אסתר דבר? בואו נראה אם אתם יכולים להבין מה כתוב כאן. הכבוד של הקדוש ברוך הוא, של אלוקים, אסתר דבר, שנסתיר את הדבר. איזה דבר מדובר? אז לכאורה, בפשט הפשוט, הייתי חושב במחשבה ראשונה, שהקדוש ברוך הוא מעוניין שאם יש דברים, איך אומרים, שנודף מהם ריח רע, עדיף שלא ידברו על זה, תסתיר את זה, שלא יחילו להשם. תפסת איזה דתי גנב, אל תפרסם את זה, תטפל בזה בדלתיים סגורות. איך אומרים בארץ? כביסה מלוכלכת לא מוציאים החוצה. שומעים? מצד שני, אם תפסת סוטה שפוגע בילדים מסכנים חפים מפשע, אתה תשתיק את העניין, ייפגעו עוד ילדים, זה ברור, הרי הבן אדם חולה נפש. אנשים שעושים כאלה מעשים, הם חולים, הם לא בריאים בנפשם.
אז מה יעזור לך להשתיק את הנושא? כיוון שאתה פוחד מחילול השם ומבושות, יירצחו אחרים, יאנסו אחרים, יהיה טרגדיות חדשות. מי נתן לך רשות לשתוק? אז צריכים לדעת מהי המשוואה, מתי מדברים, מתי שותקים. כשיש סכנה לציבור, זאת אומרת, מסתובב בתוכנו שור מועד. מה ההבדל בין שור תם לשור מועד? שור תם כבר יש לו רקורד, חזקה, הוא כבר 3 פעמים נגח. אחד שכבר נגח 3 פעמים, לא סומכים לא עליו, לא על הבעל הבית שלו, לא על המושכות, לא על הכלוב. זה כבר סכנה לבריות. שור שנגח פעם אחת, לא חורצים את גורלו. אולי איזה יתוש התגרה בו לאיזה שעה, איך אומרים? העלה לו את הסעיף. אז השור ככה איך השתגע ונגח. לא אומר שזה טבעו. עכשיו קרה איזה מקרה. אולי מישהו התגרה בו, אולי הוא הריבו אותו. יכול להיות שיש לזה סיבה חד פעמית. אבל כשהוא חוזר על זה 3 פעמים, אמרנו, זה סכנה לבריאות, אי אפשר להשאיר שור כזה בחיים. אז הנקודה היא כזאת. ברגע שיודעים שהאדם הזה הוא מועד, מה פירוש? הוא הולך ועובר מקורבן לקורבן. גנב מרובן, אחר כך גנב משימון, גנב מיצחק, גנב מיוסף. כבר רואים שזה שיטה קבועה. אסור לשתוק. מותר לטלפן למשטרה, חייבים לטלפן למשטרה, חייבים להסגיר אותו, אין כאן דין מוסר, אין מה לפחד. למה? שיש להגן על הפושע או על החולה נפש, או להגן על האנשים הטובים, צריכים להגן על האנשים הטובים, גם בפושע צריכים לטפל. אבל כרגע ראש מעייני הוא לילדים ולאנשים התמימים שיפגעו מהנוכל הזה או מהפושע הזה, כן? מה קורה אבל אם זה נפילה חד פעמית של אדם? אדם עשה מעשה שלא יעשה, אבל פעם אחת הוא נפל. אין לו עוד, או 20-30 שנה מכירים אותו, הוא בסדר. ניתן לו נפילה אחת, הוא מצטער על זה ומתחרט. יש רשות לפרסם את זה? באיזה רשות יש לפרסם את זה? מה, אתה מלאך? אתה לא נופל לפעמים. כל עוד זה לא בשיטה, הייתה לו נפילה אחת. אפילו שומעים שהוא עשה איזה עסק עם מישהו, ולא הצליח העסק, והמישהו הזה מלכלך עליו. אבל בכל זאת, 20 שנה אנחנו יודעים עליו שהוא היה אדם קשר וישר. יש אחד שמרנן בעיר שהוא לא ישר. אי אפשר להסתמך על זה. זה הוא נגוע בדבר, זה 2 שותפים, האדם לא רואה את נגעי עצמו. יכול להיות שבסופו של דבר שיגיעו לדין תורה, שדין תורה יראה שהתובע הוא באמת הגנב האמיתי. כבר היו דברים מעולם, כן? אז ממילא על דבר כזה ודאי שאסור לדווח ואסור, ואת הדבר הזה צריכים לפתור בדלתיים סגורות. אז אנחנו כבר הבנו עכשיו את החוק. אם זה שור מועד, מדווחים עליו מיד. אם זה שור טעם, פעם אחת נגח, אפילו פעמיים, יש עוד צעד לעקוב אחריו, להיות זהירים ממנו, לא להשאיר אותו לבד, לא להשאיר ילדים איתו, כל מה שצריך לעשות, את כל האמצעים לנקוט. אבל כבר חזר הדבר בפעם השלישית, והמעלה נגמר הסיפור, נחתם עליו הגולל. אז באמת זה לא מה שכתוב פה בפסוק. רווחנו דרשה על הדרך. פה כתוב כבוד אלוקים אסתר דבר, לא הכוונה להסתיר את הפשעים. כתוב מודה על פשעיו, ככה כתוב, מודה ועוזב ירוחם. מי שמודה על פשעיו, כתוב מכסה על פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. מי שמנסה לחסות על הפשעים שלו, בסופו של דבר, סוף דבר, הכל נשמע, הכל יצא לאור. אבל מי שמודה ועוזב, עומד מול השם ואומר, אתה צודק, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מצטער וכו', אבל תעזור לי, אני רוצה להשתנות, אני רוצה לעשות תשובה, אני אחזיר את הכסף, כל הדברים שצריך לעשות, כן? אז ממילא אחד כזה ירוחם, ירחמו עליו מן השמיים. אם ככה, מי יכול להגיד לי מה פירוש הפסוק, כבוד אלוהים אסתר דבר? מה פירוש הפסוק? להסתיר את מה? התשובה היא, הגמרא במסכת חגיגה, בלי גמרא, בלי חכמים, לא היינו מבינים שום פסוק, לא מהתורה ולא מהתנ"ך, כלום. שום פסוק, אפילו פסוקים שנראים ברורים ופשוטים, לא היית מבין. למשל, היית בא ואומר לאדם, ויאמר השם אל משה. מה היה אומר לך? מה יש פה להבין? בשביל זה צריך גמרא? אני גם מבין, הנה, אני ישראלי מבין, ויאמר השם אל משה. מה הבנת? לא הבנת נכון. למה לפעמים כתוב ויאמר השם אל משה? למה לפעמים כתוב וידבר השם אל משה?
למה? לא, יום, ויומר, זה כבר דקדוק, ויומר, ויומר. ויומר אליו. אבל השאלה, למה לפעמים כתוב וידבר, למה כתוב ויומר? למה? או למה לפעמים כתוב לאמור, צו את בני ישראל לאמור, ולפעמים כתוב בלי לאמור. מה הכוונה? יש, יש, זה נראה, איך אומרים, אבל יש פה סודות עמוקים. כל דבר ודבר יש לו סיבה. למה לפעמים כתוב אלוקים עם ה' ולפעמים כתוב י' ה' ו' ו-ה'. למה פעם זה מופיע ככה? למה פתאום זה מופיע שין ד' י'? למה לפעמים זה מופיע א' ל'? מה זה כל ההופעות האלה? מה, כל אחד זה סתם לפי מצבי הרוח? הסופר קם על צד שמאל אז הוא כתב ככה, הצד קם על צד ימין כתב ככה. אלא כל דבר יש בו סודות עמוקים. לכן בלי תורה של הפה לא היית יכול להבין כלום. לא היית יכול להבין פסוק אחד בכל התנך. לא היית יודע איפה לפסק את הפסוקים. לא היית יודע איזה מילים הם, הם מילה אחת או שני מילים. למשל פוטיפר או פוטיפרה למשל. זה מילה אחת או שני מילים. פוטיפר זה מילה אחת. פוטיפרה זה מילה אחת או שני מילים. יש רווח ביניהם או לא? אם צריך רווח ולא שמת, התורה פסולה. אי אפשר לקרוא בה. ואם לא צריך רווח ושמת רווח, פסלת את התורה. מה חשבתם? אתה מוסיף, אתה עושה מפרש בין מילה למילה, הפכת עכשיו עוד מילה מיותרת בתורה. חוץ מזה, אם שמת יוד נוספת, מה הדין? הורדת יוד. אז זה לא שינת משמעות המילה. איך כותבים פרשה פתוחה, פרשה סתומה, כל הדברים האלה, זה הכל זה תורה שבעל פה. איך עושים ציצית? באים לך הרפורמים והקונסרבטיבים. אנחנו מאמינים בתורה שבכתב, אבל לא בתורה שבעל פה. א', זה שקר. הם לא מאמינים באף תורה, גם לא בתורה שבכתב, כי אם הם היו מאמינים בתורה שבכתב, הם לא היו מדליקים אש בשבת. אבל הם סתם שקרנים. בתורה שבכתב כתוב מפורש, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. זה מבינים גם בלי תורה שבעל פה. אז למה הם נוסעים במכונית בשבת? למה? כי הם שקרים. כתוב מפורש, לא לבער אש. מילא, תגיד לי על שאר האיסורים, צריך ללמוד את זה מהמשנה ומהגמרה. בסדר. שזה כבר תורה שבעל פה. אם הייתי רואה רפורמים וקונסרבטיבים ששומרים את חוקי התורה שבכתב, לפחות הייתי אומר, אני מאמין לכם שאתם מאמינים רק בתורה שבכתב. עכשיו בואו אני אוכיח לכם שהתורה שבעל פה זה כל היהדות. בלי זה אי אפשר לזוז מילימטר. אבל עכשיו שאני יודע שהם שקרים, מה הטעם להתחיל ויכוח? אתה יודע שזה הכל שקר. הם לא מאמינים בכלום. זה א', דבר שני, או לכל הפחות לא מקיימים כלום, זה בוא נגיד ככה. דבר שני, אלה שכן מקיימים. נאמר שיש אחד, אומר, אתה יודע מה, אני מכבד את השם, אוהב את השם, מאמין שקיבלנו תורה בהר סיני, לא מערער, אבל מה? אני, התורה שבכתב, קדושה בשבילי. מה שהרבנים אמרו, תורה שבעל פה, לא אכפת לי כלום מזה. אז אחד כזה, אני שואל אתכם, יש לו תפילין? הוא אומר, בטח. בטח שיש לי תפילין, מה אני? לא אמרתי שאני כופר, אני רק אמרתי שאני מאמין רק בתורה שבכתב. מיד נשאלת השאלה, איך ידעת איך להכין תפילין? איפה זה כתוב בתורה שבכתב? כתוב, היה לאות על ידיך, איזה יד לא כתוב, מה מכינים, איך עושים, מה כותבים, כלום לא כתוב. עשית ברית לבן שלך? הגזמת, בטח, מה אני גוי? שאל אותו, תגיד, איך ידעת איפה לחתוך? אומר אורלה, מאיפה אתה יודע מה זה אורלה? מי יגילה לך מה זה אורלה? אם לא הייתה תורה שבעל פה, היית יודע איפה לחתוך? איך אתה יודע עם איזה כלי לחתוך? איך אתה יודע אם זה ביום או בלילה? איך אתה יודע אם צריך גבר או אישה? איך אתה יודע אם האבא צריך או צריך בן אדם אחר? איך אתה יודע אם גוי עשה, אם זה כשר או לא? איך אתה יודע מה עושים אם הוא נולד מעול? נולד כבר בלי עורלה, מה עושים עכשיו? עוזבים אותו או שעדיין צריך להוציא ממנו דם? איך אתה יודע אם הוא חולה בצהבת, אם מותר למול אותו או לא? יש כל כך הרבה דינים שבאו מהר סיני, אין לך אחד שכתוב בתורה, רק את שם המצווה כתוב, זהו. איך, עכשיו אומר, טוב, יש לך ציצית? אומר, לא, אני לא שם עליי ציצית, חם לי. אבל יש לי ציצית בבית, תלויה על הקיר. מה, מי אמר לך לתלות את הציצית על הקיר? אומר, אמרתי לך, אני מאמין בתורה שבכתב. בתורה שבכתב כתוב, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו. אני צריך לראות אותו. שזה על הבגדים שלי, אני לא מסתכל למטה. לא רואה את זה, אני מסתכל קדימה. ככה זה מול העיניים שלי בסלון או במשרד, אני מסתכל על זה כל היום, מקיים בדברי התורה.
החכמולוג הזה לא יודע שאם לא הייתה תורה שבעל פה, הוא בכלל לא היה יודע מה זה ציצית. איך הוא היה יודע מה זה ציצית? איך הוא היה יודע איזה חוטים, איך עושים אותם, איזה חומר, איך קושרים, איך הוא היה יודע? איך שוזרים אותם, איך עושים... כלום הוא לא היה יודע. בכלל, מה המילה ציצית אומרת? בלי התורה שבעל פה היינו יודעים בכלל מה זה ציצית? מי שמע על המילה הזאת בכלל? ממילא, כל תרי"ג מצוות, לצערנו אפילו, או למזלנו יותר נכון, אין אפילו מצווה אחת שאפשר לקיים ללא תורה שבעל פה. אחת אפילו לא. ממילא, כל אלה שלא יודע, לא רוצה להגיד בטיפשותם, אבל ללא ספק בבורותם הגדולה, שאומרים שאנחנו מאמינים רק בתורה שבכתב, הם בכלל לא יודעים מה הם אומרים. אם הם היו מבינים איזה אבסורדי מה שהם אומרים, אפילו הם היו צוחקים על עצמם. אז ממילא, כל מי ששומע אותי עכשיו, צור מהשטות הזאת, אין כזה דבר תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זה הכל יחידה אחת. זה ללא זה לא שווה. זה כמו גוף ונשמה. גוף בלי נשמה לא שווה גרוש, ונשמה בלי גוף גם לא שווה, היא לא יכולה לתפקד. הנשמה צריכה את הגוף, הנשמה מחיה את הגוף, מזיזה את הגוף, אבל בלי הגוף, איך תרים כוס? אם לא היה לך גוף, הנה הנשמה עכשיו פה, איך תרים את הכוס? איך תדבר? איך תוציא את הקול שלך לפועל? נשמה רוצה עכשיו לדבר. איך היא תדבר בלי מתרי קול? צריך חומר. היא לא שווה כלום בלי הגוף. איך היא תניח תפילין? איך היא תעשה את כל המצוות האחרות? ממילא ברור פה ששני אלה צריכים לאלה, כן? רוצים להביא ילד לעולם. האיש בלי האישה שווה משהו? האישה בלי האיש שווה משהו? שניהם ביחד שווים עון. מובן, הקדוש ברוך הוא עשה הרבה שותפויות בעולם, בבריאה. ואחת מהן זה תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אז אם ככה שאלתי, מה פירוש הפסוק כבוד אלוקים אסתר דבר? זה מופיע במשלי חף ה' פסוק ב'. התשובה היא, חז"ל במסכת חגיגה, בירושלמי, תלמוד ירושלמי, כתוב ככה. הם פירשו, מה פירוש הפסוק הזה? לא לפרסם את פנימיות התורה. מה זה פנימיות התורה? קבלה, סוד, תורת הסוד. הרמב״ם העריך בזה בהקדמתו לפירוש המשניות, והוא אומר, הוא מביא ראיות מחז"ל גם, מסכת חגיגה י' ג'. הסיבה שכתוב במשלי, באוזני כסיל אל תדבר כי יבוז לשכל מילך. זה מופיע במשלי חף ג' פסוק ט'. אומרים לך חז"ל, שלמה המלך כתב את זה, אל תדבר את חוכמת התורה לפני כסיל. כסיל זה אדם סופר טיפש, אין לו גרם של שכל, ולצערנו העולם מלא בכאלה אנשים. אל תדבר לידו, הוא פלגמת גמור. מה הוא מבין זה אחד כזה? להפך, לא רק שהוא לא מבין מה אתה מדבר, אלא הדברים לא נשמעים להיגיון העקום שלו, הוא יתחיל לעשות ממך צחוק ובדיחות. מה אתה מדבר איתו על דברים כאלה? לפעמים אני רואה אברכים חדשים שהם רק כמה שנים בעלי תשובה, מדברים עם חילונים גמורים ואומרים להם דברים, הם בתמימותם חושבים שהחילוני יעריך את זה ויתפעל, אבל במציאות הוא צוחק עליהם, מגחך עליהם, אומר איזה טיפס זה, תראה את זה, איזה דברים הוא אומר, איזה מזל שאני לא דתי כמוהו. לכן צריך לדעת איך לדבר עם חילונים, לא כל אחד יודע לדבר איתם. חז"ל כבר הזהירו, אמרו, יש דברים שאסור לומר אותם ליד עמי ארצות. אסור לומר אותם. תגיד אותם ליד עם הארץ, איזה מדרש משונה שהוא ישמע את זה, יגיד, מה, הדתיים האלה מדומיינים, חיים בדמיונות, זה לא מתאים לי. אני אדם רציונלי, משכיל מהאוניברסיטה, מה לי ולדברים האלה? אם הוא היה לומד את כל התורה, אז הוא היה מבין שהתורה היא סופר רציונלית. אין דבר יותר רציונלי מהיגיון של בורא עולם. אבל כיוון שהוא שמע פה פירור, שם פירור, הוא קיבל את הרושם המוטעה. לכן צריכים להיזהר, לא כל דבר אומרים ליד אב הארץ, כן? למשל, כתוב ככה, הרמב״ם אומר, לא רק שהם לא מאמינים למה שאתה אומר, אלא אפילו מבזים אותם. על ידי דיבור פיהם, או על ידי אי קיום הדברים ששמעו, מזה שהם מלגלגים ומצחקקים,
ואינם שומרים את מה ששמעו, לא משתנים לטובה, כן? כלומר, כאשר האדם שומע דרכות נפלאות ודבר השם, ואף על פי שהוא נמנע מלקיים אותם, אין ביזוי יותר מזה. שומעים? אין לך ביזיון יותר גדול מזה שאתה אמרת לבן אדם דברים מהתורה והוא עושה מזה צחוק ולא מקיים ולא אכפת לו מכלום. ועוד יענש על חוסר הקיום. זה בלי קשר, עוד גם מקבל על זה עונש. אבל גם אם לא היה עונש, מה אתה אומר לו לבור ועם הארץ האלה, הזה כאלה דברים? זה לא ברמה שלו בכלל. אתה צריך לדבר איתו, השפן קיבל נזלת. זה מה שהוא מבין. או יאללה ביתר. הבנת? עושים לו איזה שרשרת ותן לו גרעינים שיעמוד שם ויצרח. זה מה שהוא מבין. מה, הוא מבין מה זה דברי אלוקים חיים בכלל? לא רק שהוא לא מתפעל, הוא עוד מלגלג. אתה צריך לדעת עם מי יש לך עסק. אם אתה רואה אדם נחמד, נעים הליכות, בעל מידות, עם ראש על הכתפיים, בטח מצווה להוכיח אותו ולדבר איתו. אבל אם אתה רואה אחד שמתנהג כמו בבון, לבבון אפשר לתת מוסר? אני שואל אתכם. בינינו, עם יד על הלב, מבלי לפגוע באף אחד, אני לא אומר שמות פה. ככה שאף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, העלפתי אותו. אני אומר דברים שהם מציאות בשטח, אתה לא יכול להתכחש אליהם. יש אנשים שהם אנשים, ויש אנשים שהם קופים. ויש אנשים שקופים צדיקים לידם. הקוף עדיף עליו, מה? הקוף הוא לא אכזר, לא הורג אנשים, לא רומס אנשים, לא מקלל אנשים, לא מרביץ לאנשים. איך אומרים? הקוף חי בפינה שלו. זה שאין בו דעה, ומבחינת מצוות הוא שוטה גמור. בסדר, הוא קוף, מה אתה מצפה? כן? הרמב״ם אומר, הבן ישחי כותב, עד גיל 6 ילדים הם בגדר קופים. מה יש להם? אין להם עוד בינה מפותחת. הם לא מבינים. קל לנצל אותם, קל לקחת להם כסף, קל לגנוב מהם. הם לא מבינים, הם עד גיל 6. אבל אחר כך מתפתח להם השכל. הנה, עכשיו לנו סמינר בשבת האחרונה. היה שם ילד בן 10, קטנצ'י כזה. אם הייתם רואים אותו, הייתם המומים. איזה חכם ופיק. כמו בן 20 הוא. שכל של בן אדם בן 20. קודם כל עמד ושר, עימם את כולם איזה שירים. ואיזה תנועות יש לו, כמו זמר בן 30. איזה ביטחון, איזה ממש מבהיל. ודבר נוסף, גם קרא בתורה, אבל הוא ידע את כל הקריאה בעל פה עוד לפני שבכלל פתח את הספר. בחנתי אותו, אמרתי לו, בואו שלא יהיו בושות, אתה יודע לקרוא? אומר לי, אני יכול להגיד לך את כל הקריאה בעל פה. התחיל להגיד את הקריאה, וככה מזיז את הראש, חמוד כזה קטנצ'יק. היינו צריכים להעמיד אותו על כיסא, הוא לא מגיע לגובה של הספר תורה, על הבימה. שומעים על הדוכן, ועמד, והיה, איך אומרים, הקוריוז של הסמינר. ילד כזה, הוא יוצא דופן, רוב הילדים בגיל הזה הם לא כזה ביטחון, עומד על כיסא לעיני 500-600 איש, ושר, ומזיז את הידיים, עושה, איך אומרים, חוויה לא מן העולם הזה. אבל רוב הילדים הקטנים, מה הם מבינים? היום בכלל, פעם עוד בגיל בר מצווה, אנשים היו מתחתנים, זאת אומרת, היה להם כבר, היו כבר בוגרים. אבל היום העולם השתנה, אז הוא כותב לך, אנשים האלה גם יגחכו, גם יצחקו, וגם לא יקיימו, וגם יקבלו עונש, וגם יהיה בושות, אז מה הרווחנו מזה? יש חז"ל, כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אם אתה יודע שאתה תגיד משהו ולא ישמעו לך, אל תגיד, עדיף. אם זה סתם מוסר כללי מהתורה, ישמעו, לא ישמעו, זה בעיה שלהם, לא שלי. אבל אם זה בן אדם באופן ספציפי, שאתה יודע שיש לו את החולשה הזאת, ואי אפשר לעצור אותו מהמעשה הזה, אי אפשר. כמה שתגיד לו, רק נהיה יותר מתיחות ומריבות, ובסוף מגיע לאלימות. יש נקודה שאתה צריך לדעת, מרגע זה והלאה, לא רק שזה לא יועיל, אלא זה יזיק. על איזה חוכמה פה מדובר, מה שכתוב בתורה שבכתב, אף אחד אין לו רשות להעלים מן הציבור. גם אם זה מפחיד, גם אם זה קשה להבנה, חייבים לפרסם את זה. מה שלא כתוב בתורה שבכתב, סימן שהשם לא רצה שכל אחד ידע. לכן הוא שם את זה בקבלה, במדרשים. כאלה דברים חייבים ללמד רק מישהו כלי קיבול, לא כל אחד. לכן הוא כותב ככה, תשמעו טוב. הוא כותב, מחילה, הוא כותב,
הראני, משה אמר להשם, הראני נא את כבודך, וענה הוא השם, כי אם אעשה כאשר עלה ברעיונך לבאר להם היטב תוכן פקודותיי, כמה יגדל העונש על העובר עליהם. עוד פעם אני מתרגם, משה ביקש מהשם שיראה לו את כל הסודות, תראה לי את כל הסודות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אני אלמד אותך עכשיו את כל הסודות, ואני יודע מה התוכנית שלך, אתה רוצה ללמד את העם את הסודות האלה, מה יקרה? שישמעו את תוכן, מה זה תוכן? את הפנימיות, תוכן זה דבר פנימי, תוכן פקודותיי, אם יבינו את הסודות של המצוות. עכשיו אף אחד לא מבין את הסודות של המצוות, אף אחד לא יודע דעת עליון, רק יודעים שהשם אמר לעשות, זהו. אבל אם יבינו את הסיבות של המצוות, למה השם קבע שיהיה הורים, קבל את אביך ואת אמך, היית נולד מעץ, נופל תפוז, נפקע לשתיים ויוצא גמד ומתחיל ללכת, לא צריך הורים, מה צריך הורים? למה צער גידול בנים? למה צריכים 9 חודשים ללדת? כל דבר ודבר היית מבין את כל הסיבות, מה זה כל כך חשוב המצה הזאת, מה זה כל הדברים האלה, תפילין של יד, תפילין של ראש, היית עמום. שהיית מתחיל להבין את כל החוכמה האלוקית, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כמה יגדל העונש על אלה ששומעים ולומדים ולא עושים. עכשיו לא יודעים את תוכן המצוות, יש לך עכשיו מצווה לקיים, להניח תפילין כל יום, הרבה אנשים מתעלמים מהמצווה הזאת, לא עושים. יום אחד מגיעים לשמיים, כתוב על אחד שלא מניח תפילין, קרקפת, כוונה קרקפת, דלא מניחה תפילין, שלא מניחה תפילין כל יום, נקרא פושע ישראל בגופו, נותנים לו עונש. אבל האדם יכול לטעון להגנתו, כבוד הקדוש ברוך הוא, זה לא חלילה שאני שונא אותך או לא מעריך אותך, אני לא הבנתי מה זה תפילין, לשים קופסה על הראש, לא נשמע לי בדור שלי שאני חי פה במאה ה-21 שזה דבר כל כך חשוב. אמרתי אולי פעם זה היה חשוב, מה יש בזה היום? מה אני, בסדר, אני שם איזה קופסה עם קצת כתובים בפנים על הראש, לא הבנתי. עכשיו אם היה יודע את כל הסודות של תפילין בעולמות העליונים, מה זה עושה, מה זה תפילין של יד, מה זה תפילין של ראש, מה זה הדלת מאחורה, למה שין אחד עם 3, שין אחד עם 4, כל הדברים, היה יודע את כל הסודות, כל הסודות, מהרגע שזה היה פרד, הרגע שזה נהיה תפילין, ולא היה מקיים, העונש שלו היה פי 1,000 יותר גרוע, על כל פרט ופרט. למה הדבר דומה? אם אני מעסיק אותך, נגיד שאני קבלן עבודה, אני מעסיק אותך בשביל ראש הממשלה, אבל אתה לא יודע שאתה עובד בשביל ראש הממשלה, אמרתי לך תעשה ככה, תעשה חשבונות, תעשה ככה, אתה לא יודע שזה ראש הממשלה, עכשיו אתה רואה חשבון, אתה עובר על הדוחות, אתה לא יודע של מי, העלמתי ממך, לא כל כך עשית כמו שצריך, התרשלת קצת, בסוף רואים שלא עשית עבודה טובה, נותנים לך איזה כנס, לא עשית 100%. אבל אם אומרים לך מראש, אתה עובד על הדוחות של ראש הממשלה או על הדוחות של הצבא, ואתה מתרשל, נותנים לך עונש פי 100 יותר קשה. למה? כי כשאתה יודע, כשאתה עובד של המלך או של ראש הממשלה או של הנשיא או לא יודע מה, כן, ואתה מתרשל, מגיע לך עונש יותר גדול. אם אתה חושב זה סתם איזה, אני יודע מה, איזה מנקה נעליים ברחובות, בסדר, אז מה, מי הוא, מה הוא, מה אני? בסדר, אז לא נתתי לו את הכבוד המגיע. אבל אם אתה מתרשל בדוחות של המלך, אומר, מה אתה, רואים שאתה אדם חסר שכל, מה, עם המלך אתה מתעסק? אם היית יודע את כל הסודות של המצוות, זה מה שהשם אומר, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא גילה לנו את הסודות של המצוות, אחת הסיבות, כדי לא לקרקף אותנו עוד יותר. כי אומר עכשיו, לפחות לבן אדם יש איזה משהו, סעיף, להקל עליו בדין. אומרים לו, טוב, תשמע, אתה חכם לא היית, יראת שמיים אין לך, ואת הסודות של המצוות לא ידעת, תקבל עונש, אמנם קשה מאוד, אבל עדיין כעיינו כאפס למה שבאמת מגיע לך. אבל אם היית יודע, לכן כתוב, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. למה? הפוך. הם צדיקים צריכים להיות יותר אהובים ורחומים. מה? אם יש לי שני בנים, אחד שומע לי בהכל, עוזר לי, רץ בשבילי, והשני מצפצף עליי.
למי יש לי יותר, אחד שמהם עשה עבירה, מי יש לי יותר לב רחום עליו? זה שמכבד ואוהב אותי ושומע ומקפיד, לא? שהוא עושה עבירה, אז אני יותר סלחן כלפיו, כי בסך הכל הכללי הוא בסדר גמור. אבל השני שעושה עבירה, איך אומרים? כל העבירה רק מוסיפה עליו עוד זעם, נכון? אז למה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, כלומר נותן להם עונשים יותר קשים מהרשעים אפילו? איך זה ייתכן? התשובה היא כי ממך מצפים. אתה לא פלגמט. אתה אדם חכם, אתה עם ראש על הכתפיים, אתה יש חיירת שמיים. ממך אני מצפה. הוא בשבילי כופיף. אין לו גרם של שכל, לא מצפה ממנו כלום. מה שגם עושה, אני אומר, הפתיע. יפה מאוד, טוב מאוד. מה שיגיד, טוב מאוד. טוב מאוד. אין שום תלונות. אבל ממך מצפים, חביבי. הבנתם? יש טייס קרב ישראלי ויש טייס קרב סורי. הסורי להטיס את המטוס בקושי יודע. אז אם הסורי תפספס את המטרות, מישהו בעולם מתפעל, כולם צום מחייכים, נו מה, עצם זה שהוא הגיע לשם זה כבר נס. אבל אם יש טייס קרב ישראלי 20 שנה ותק על ה-F-16 שלו כל יום שעתיים שלוש, אף פעם לא מפספס, מגיע למטרה, בכלל זרק את הפצצות לים. מה יגידו? כנראה שהיה על איזה סם, זה לא ייתכן. יגיד, לא, אני טייס, אני לא נוגע בסמים. יגיד לו, אדוני, אנחנו לא מאמינים שלך שלא נגעת בסמים, לא מאמינים לך. לא ייתכן, אדם ברמתך לא מפספס כאלה מטרות קלות. משהו כאן, או שאתה שתית, או שאתה שיקור, או שלא ישנת בלילה, או שמישהו שיחד אותך. אבל אחד לא יאמין שהוא פספס למטרות, הבנתם? כי ממנו מצפים, והשני לא מצפים. אז אומר, הוא כותב לך פה, תשמעו טוב, אומר, ועוד הגילויים הנוראים שיש בחוכמת הסוד, לא כמו היום, הלכו פתחו מכונים לקבלה, עושים צחוק מאנשים. עושים צחוק מאנשים, עושים צחוק מעצמם, ולצערי עושים צחוק מהשם גם. מילא עושים צחוק מעצמם, בעיה שלהם. עושים צחוק מאנשים, לא פייר. אנשים תמימים נותנים להם מיליונים. איך אתם חושבים? מי בנה להם את כל הבניינים האלה? אז זה כואב הלב שהם מערימים על אנשים ומוציאים כסף מהם, ואנשים חושבים שעשו מצווה, ובעצם זה הכל עבירה אחת גדולה של סיטרה אחרה. מי מלמד חילוני אינו שומר מצוות לא למד בחיים שלו תורה, מלמד אותו קבלה. מלמד אותו על חוכמת הפרצוף, אצילות, בריאה, יצירה, מרכבה, כיסא הכבוד, 10 ספירות. מה אתה מלמד אותו את הדברים האלה, חביבי? תלמד אותו קודם כל מי היה אברהם אבינו, תלמד אותו מי היה היהודי הראשון, תלמד אותו מה זה מעמד הר סיני, תלמד אותו ההבדל בין היהדות לשאר הדתות של השוטים והכוזבים האלו, תלמד אותו את היסודות, תלמד אותו 13 עיקרים של היהדות, תלמד אותו מה זה שבת, למה זה כל כך חשוב לשמור שבת, ולמה מי שלא שומר שבת לא נחשב ליהודי בשמיים. את זה תלמד אותו. ישר מכניס אותו לשיעור תניה. תניה. לקרוא רשי הוא לא יודע, אתמול הוריד את הגיל, היום בבוקר שם תפילין פעם ראשונה, היום בערב הוא כבר יושב עם הרבנים המדופלמים, לומד איתם תניה. מה לא ולדברים האלה? יא חביבי, תנקה ממנו את הצועה שהוא מוצף ממנה, תנקה אותה ממנו, תתן לו קצת מוסר, תן לו קצת דרך ארץ, תן לו כמה שנים להשתפשף, ללמוד את היסודות, ללמוד איך לומדים דף גמרא, מה זה משנה, מכניס אותו ישר לשיעור תניה. העיקר שיבוא לשיעור, שהשיעור ייראה מלא. שטויות במיץ עגבניות. מה אתה, כמו, כן, מה הולך פה היום? או כמו אחד שאתמול חזר בתשובה, גזר את הקוקו, הבהיר את הקוקו ככה, יש לו עכשיו 2 קוקו פה בצדדים, מכניסים אותו לשיעור בליקוטי מוהר"ן. רבנו אמר, בכלל לא יודע מאיפה הוא בא. עוד הוא לא נגמל מהסמים שלו, כבר מושיבים אותו בשיעור של מקובלים גדולים. של אנשים שכתבו ברמות גבוהות וכו'. מה לך ולזה? אתה יכול להבין את בעל התניה בכלל? ראיתם פעם מה זה? איזה דברים יש שם? קראתם פעם ליקוטי מוהר"ן? רוב הספר הם לא מבינים. גם אלה שעומדים 5 שנים לא מבינים. אז מה הוא יבין זה? לא חבל לבזבז את הזמן? מה אתה מבזבז את הזמן? אתה צריך ללמד אותו פרשת השבוע עם רשי. קודם כל כמה חודשים שיעבור על כל התורה פרשה פרשה עם רשי.
צריך ללמד אותו קיצור שולחן ארוך, לא שולחן ארוך, הוא התייאש, קיצור שולחן ארוך. זה הלכות בקצרה, קודם כל שילמד מי נגד מי, איך מניחים תפילין, איך שמים תלית, מה עושים, איך מתפללים, איפה, דברים היומיומיים, מה זה כשר, מה זה חלב ובשר. צריך ללמד אותו את היסודות, צריכים ללמד אותו דברים חשובים, מה הם 13 העיקרים של היהדות, 10 הדיברות, צריכים ללמד אותו, מה זה משנה, מה זה גמרה על המשנה, את היסודות. זה לוקח שנים הדברים האלה, מה אתם חושבים, מהיום למחר, הילדים אצלנו בבית הספר, כמה שנים עוברים על זה יום יום, מהבוקר עד הלילה, עד שנהיה להם היסודות. מי שלא היה בישיבה, אפילו גיל 30, גיל 40 חזר בתשובה, צריך ללמוד את היסודות, אין קיצורי דרך. אי אפשר לדלג על הבסיס שבונים בניין, אין, צריכים יסודות. כמה שאתה רוצה להזדרס במלאכה, אתה יכול אולי לדלג על קומה, במקום 100 קומות יהיה 99 קומות, כן, זה כן. אבל אתה לא יכול לדלג על היסודות, לא לדלג על היסודות, תבנה כמה קומות, הכל מתרסק, די, לא, אין לו איפה לעמוד, האדמה טיפה זזה, כל הבניין נופל. צריך יסודות רציניים, הבנתם? לכן, זה בעיה היום. היום שלוקחים בעלי תשובה, מטרללים אותם. מטרללים אותם. לא סתם הם קופצים ברחובות ועושים כל מיני דברים מוזרים. צריכים ללמד אותם מאלף, אחר כך בית, אחר כך ג', לא מתחילים בתף. יש בדיחה לספרדים שאומרים, מה ההבדל בין ספרדי לאשכנזי? ספרדי ואשכנזי, שניהם חזרו בתשובה. מה ההבדל ביניהם? הספרדי רק יומיים חזר בתשובה, מיד רוצה להיות מקובל. שואל על קבלה, רוצה איפה הרב כדורי, איפה זה, איפה משיבת המקובלים. לפני חודשיים היית בחוף הים עם סיגריה, מה עכשיו משיבת המקובלים? אין לו זמן, מה היה רוצה להיות מקובל? ולכן זה רמוז בשם שלו. הרי בתורה יש 4 רבדים, יש פשט, רמז, דרש וסוד. פרדס. פשט, רמז, דרש וסוד. קודם כל לומדים את הפשט. אחר כך עוברים לרמזים, לסודות. אחר כך יש דרש, דרשות, סודות ככה חיצוניים, שמסביב. ובסוף יש סוד, שזה הקבלה והארי והגלגולים וכל מיני סודות של העולם, כן? אבל הספרדי ישר רוצה להתחיל מהסוד. במקום פרדס, ספרד הוא רוצה. קודם כל סוד, אחר כך פשט. אחר כך רמז, אחר כך דרש. זה כבר רמוז בשם, ספרד. ספרד במקום פרדס, הבנתם? זה, איך אומרים, השם מעיד על האדם. טוב, בכל אופן, אז כתוב, הגאון מווילנה כתב, אומר ככה, עיקר החוכמה הזאת, הוא מדבר על ההקדמה, בהקדמה לספרו, ספרה דצניעותה, שזה סודות עצומים של קבלה, והוא כותב הגאון מווילנה, עיקר החוכמה הזאת היא להצניע. חכם, אחד שהוא חכם והוא מלמד קבלה, צריך לדעת את מי ללמד. כשהוא מדבר בפומבי, לא להגיד את הדברים האלה לפני עמי ארצות. הם לא כלי קיבול, יצא מזה חוכה ויתלולה, זה מה שיצא מזה. כמו למשל לימוד קבלה למי שאינו ראוי. הארי הקדוש כתב שצריך להיות בן 40, נשוי, גמרת כבר את כל התורה, אתה כבר ברמה, אז אתה מתחיל ללמוד קבלה. היום אמרתי לכם, נהיה מזה מסחרה. לוקחים בכלל גויים, מכניסים אותו, העיקר שישלם על השיעור, ושמים לו איזה חוט אדום מטופש שלקחו מסבתא שלו, מהארון עם המחט, שמים לו את זה על היד, והוא וואו וואו וואו, הוא חושב שבזכות החוט הזה אני חי. הבנתם? אז אומר הגאון מווילנה, הוא אבון גדול ללמד קבלה למי שאינו ראוי, אבל להגון להשם, הגון, לא חכם, הגון, זאת אומרת המעשים הם חשובים מאוד, להגון להשם היא מצווה גדולה מאוד. אדם שיש לו מידות טובות, יש לו את היסודות, למה לא? למדו אותו גם זה. אבל מי שלא, השם ירחם, כן? ממילא רואים מכאן כמה מסוכן ללמד דברים לאנשים שהם לא ברמה. דבר נוסף, הרב רבי ירוחם ממיר, שדבריו מובאים על ידי הרב הגדול המשגיח רב וולבה, רב שלמה וולבה, בספרו החשוב על אישור, ככה הוא כותב, אוי לו לאדם
שאינו מכיר את ליקויי נפשו. אדם שהוא לא למד את החסרונות שלו, את החולשות שלו, באיזה מצבים הוא נופל, הוא לא עשה ועדת חקירה על הנפילות שלו, למה הוא תמיד מגיב באותה צורה לא טובה, מהם הסיבות, הוא לא אכפת לו, לא בודק, שהרי אינו יודע מה עליו לתקן, מה? אם אדם לא יודע שהוא חולה נפש, הוא יכול לתקן, הוא לא יודע ללכת אפילו לפסיכיאטר או לפסיכולוג, שיעזור לו, כלום. כי הוא בכלל לא, הוא מרגיש, כולם, איך אתם מכירים את זה שנכנס לכביש המהיר נגד התנועה, והוא מתלפן לאשתו, שרה, כולם שיקורים היום, כולם נוסעים נגד התנועה, רק אני בדרך הנכונה, כן? אמרה לו אשתו, אולי זה הפוך, אולי באמת הם נוסעים, זה אתה המשוגע היחיד. דרך אגב, זה קרה לי פעם, אני נסעתי פעם בכביש מהיר, מערך 100 קמ"ש, משהו כזה, פתאום אני רואה אור ממולי בשתיים בלילה. וואי. אחד בא פנים בפנים מולי, ברגע האחרון זזתי, שתיים בלילה. והוא ממשיך לנסוע, לא עצר. הוא כנראה חושב שאני המשוגע. אולי הוא מת כבר אז, לא יודע. שתיים בלילה אין הרבה מכוניות בכביש. אז יכול להיות שכל כמה דקות הוא רואה מכונית באה מולו, אומר, הנה עוד משוגע. הבנת? בקיצור, הוא אומר, תשמעו טוב, אדם שאינו יודע את ליקויי נפשו, הרי אינו יודע מה עליו לתקן. איך הוא ידע לתקן? אבל אוי ואבוי לאדם שאינו מכיר מעלותיו, כי אפילו את כלי עבודתו אינו מכיר. שומעים איזה משפט חכם? חשוב מאוד לדעת את החסרונות שלך, לדעת את המגבלות שלך, המנוף שאתה עובד איתו, כמה משקל הוא יכול להרים, החשמל פה, מתי עד כמה הוא יכול ללכת, מה קורה בחור, מה קורה בקור, אתה צריך לדעת את כל תנאי העבודה, אחרת יהיה בצרות. מצד שני יש לך כלים ואתה לא מכיר אותם, זה מקדחה מיוחדת, זה נגד בטון, זה נגד ברזל, אתה לא מכיר בכלים שלך, איך תהיה בנאי טוב? ממילא אדם שלא מכיר את המעלות הטובות שלו, למשל, מי שיש לו כוח ללמוד הרבה, מה תפקידו? ללמוד ולמד. אין שאלה בכלל, זה תפקידך בעולם, נתנו לך את המתנה הזאת. מי שיש לו לב של אבן והוא מסוגל לשחוט פרות וכבשים בתרנגולים, רואה את האדם נשפח ולא מזיז לו. למשל, אני, שאנחנו עושים גיורים בבית דין, שבאים הגויים, לפעמים עשו להם כבר ברית מילה בזמן שהם היו תינוקות בבית חולים, אבל צריך להטיף להם דם ברית. יש את המחת הזו כמו של חולי הסכרת, שמחזיקים את קרום העבר ועושים טק דקירה קטנה ויוצא טיפת דם. זהו, זה תיקון הברית של הגוי, שכבר אין לו אורלה, אין מה לחתוך, צריכים להטיף דם ברית. אני לא רק שלא יכול לעשות את זה אף פעם, אני תמיד לא מפיל את זה על הרב הראשי שם, גם לראות את זה אני לא יכול, אני חייב לראות, אבל רק לראות את האדם יוצא גם אני מתחלחל. עכשיו תגיד לי לשחוט פרה, אתם ראיתם פעם כמה דליים של דם נופלים ברגע ששוחטים לפרה את הצוואר? אז אדם שיש לו את היכולות האלה, תפקידו להיות שוחט, הוא מזכה את הציבור, אוכלים בשר כשר וכו', כן? אבל לא כל אדם בנוי לזה, זאת אומרת אם יש לך כישרונות מסוימים שהם יכולים להועיל לדעת לעצמך ולעם ישראל, אתה מחויב בהם. אדם שהיה חילוני הלך לבית ספר לרפואה ונהיה רופא, עכשיו חזר בתשובה, מה הוא צריך לעשות? יש לו מתנה שאין אותה להרבה דתיים, כי דתיים בדרך כלל לא הולכים לאוניברסיטה ולא לבית ספר לרפואה. אז אם אתה בעל תשובה רופא, תנצל את היכולת שלך, תטפל בבחור הישיבה, תעזור לעניים שאין להם כסף, כי אם הם הולכים לרופא חילוני שחט אותם, גם ככה הוא מתאב אותם, כי כל היום הוא רואה אותם בטלוויזיה וקורא להם פרזיטים, הוא לא מבין שבזכותם הוא חי, הוא לא יודע מה זה תורה. הממלא אחד כזה, לא רק שהוא לא ייתן לו הנחה, אלא הוא אומר, אם הייתי יכול גם לא הייתי מטפל בו, רק זה נגד החוק. מרוב שהוא שטוף מוח נגדו, שוטפים לו את המוח. אבל אתה שנהיית צדיק, חזרת בתשובה, למה לא תרחם על האנשים העניים האלה שלא יכולים לשלם את החשבונות? באים לרופא, תן להם ללכת. הנה, אני יש לי חבר רופא אור, הייתה איזה גיורת אחת שהיה לה, אתם יודעים, יש כל מיני שומות שחורות כאלה, נקודות חן, זה אחד הסכנות הכי גדולות. הרי מה זה סרטן האור? לכאורה זה לא דבר הכי מסובך, סרטן האור, אפשר לטפל בזה. גם אם יש, חותכים את האור, מסירים את המקום.
זה אחד הדברים שהכי קל לטפל בהם, כי זה חיצוני, לא צריך כירורגיה, לא צריך שום דבר פנימי, וזה, גם כשזה מתפשט, זה מתפשט על האור. רק מה הבעיה? אם לא תופסים את זה בזמן, זה מתחיל לחדור פנימה, זה נתפס בעצם, ומשם זה עד שהבן אדם גומר. עכשיו, ממילא, זה חשוב מאוד להיות רופא אור, זה לא צחוק. לי יש למשל תלמיד אחד, הוא אני חושב הבעל תשובה הכי גדול שזכיתי לעשות בחיים שלי, ב-20 שנה. שומעים? לא היה כזה בעל תשובה, צדיק, איש אמת, לא זכיתי להכיר, חוץ ממנו. הוא היום לומד בארץ, בישיבה, תמיד, מהרגע הראשון, נכנס לישיבה ונהיה עבד השם, ואיש נפלא ובעל מידות. בקיצור, יום אחד היה לו כאבים באיזשהו מקום, הלך לרופא להיבדק על הכאבים, והרופא ראה שיש לו איזו נקודה ברגל, איפה שהוא קיבל מכה ברגל, והרופא אמר לו, על הכאבים אני לא דואג, זה עוד שבוע יעבור, אבל הנקודה הזאת אני קצת מודאג. אני אשלח אותך לחבר שלי, רופא אור, אני רוצה שיסתכל על זה. הלך לרופא אור, אמר לו, אם לא היית בא עוד חודש, היית מת. והוא ניצלו חייו, שומעים? עדיין הוא היה צריך טיפולים, זה כבר חדר פנימה. איכשהו הצילו אותו, בעזרת השם הוא ניצל. אבל תראו שרופא אור זה דבר מסוכן. אז הייתה איזה גיורת, ככל שאדם יותר לבן, ומילא אנשי אשכנז, יש להם יותר את הסכנה הזאת, יש להם הרבה את הנקודות חן האלה. צריכים לבדוק, יש נקודות שהן בסדר ויש נקודות שרואים עליהן כבר, מי שקצת מבין מיד יודע שזה סרטני. ממילא הגיורת הזאת אין לה שום כסף, היא רק הצטרפה לעם ישראל, עוד עבודה היא לא מצאה אפילו, היא הייתה צריכה לעזוב את העבודה הקודמת שלה, כן, כי אין לה, היא לא יכולה לעבוד במקומות איפה שהיא עבדה, היא צריכה עכשיו עבודה יותר קשרה. לא היה לה, איך ששמעתי שהיא צריכה רופא אור, מיד התקשרתי לחבר שלי, אמרתי לו, יש איזה גיורת שאתה יודע, אין לה לשלם. פה כל טיפול זה מאות דולרים. אין לה. והיא צריכה רופא אור, ואם אתה לא תטפל בה, מי יודע מה יהיה. היא לא תלך לרופא אור, יכול להיות לה משהו. היא הלכה אליו, ולא, הוא לא אמר לה, אנחנו נותנים לך את הטיפול בחינם. כדי לא לבייש אותה. הוא אמר לה, מישהו כבר שמע שאת באת לפה, אני לא יודע מי זה, והוא שילם לנו על החשבון. שילם. והיא אמרה, מי זה? אני צריכה להחזיר. ואומר, אנחנו לא יודעים. שילם לנו בעילום שם. אם היה אומר לה, אנחנו נותנים לך בחינה, לפעמים אדם מתבייש. מה, אני מסכן? מה, אני נצרח? במיוחד אדם שיש לו אגו גדול. אם אומרים לו, כך, כך, לא צריך שלם. בסדר, מבינים את מצבך. קום לסמוח, מרוב שהוא בעל גאווה, אז נצרב לו הלב, הוא מתעצבן גם. מה? אני פעם אשתי נתנה לאיזו אישה אחת בגדים חדשים לגמרי, לילדים. חלק מהם לבשו בקושי פעמיים, חלק עוד עם התגים עליהם. במקום להודות ולשמוח שנתנו לה כאלה בגדים יקרים וזה שזה עשיר אחד תרם, שומעים? אז היא גם עשתה מזה סקנדל. מה, איך היא לא מתביישת לתת לי? יש גם כאלה אנשים. מה רואים מכאן? צריך גם לדעת איך לעזור לבן אדם. דברים שלא חשבת או פתאום מתפרץ. הבנתם? קיצור, אז העניין הוא שאדם שלא מכיר את החסרונות שלו הוא במצב אנוש. והאדם שלא מכיר את המעלות שלו לא פחות מצבו רע. כי איך הוא ידע לנצל את הכישרונות שלו? למשל, אדם יש לו קול יפה. במקום לשיר את השירים המטופשים האלה ששמים ברדיו, תנצל את הקול שלך, תלמד קצת תהילים, תלמד קצת חזנות, תבוא, תהיה חזן, אנשים ייהנו בתפילה. יותר אנשים יבואו לתפילה. איך אבא שלי היה אומר לי, בוא נלך לבית הכנסת הגדול. אמרתי לו, למה? יש בית כנסת פה ממול. הוא אומר, לא, לא, אני רוצה לשמוע את ברידס. היה חזן סורי עליו השלום, ברידס. באמת, היה תענוג לשמוע אותו. איכשהו השאר היה לו קול יפה. ממילא היית בא לתפילה והיית נהנה, כאילו באת להופעה. שר יפה, פותח לאנשים את הלב. אם החזן יש לו קול של עורב, אז כולם אומרים, מתי הסיוט הזה ייגמר, כן? הבנתם? עכשיו, יש כאלה הכי גרוע שיש להם קול של עורב, רק הם חושבים שיש להם קול של זמיר. זה הסבל הכי נורא. ולפעמים אני נופל על האנשים האלה, כי אני הרי מטייל בעולם הרבה, ואני בא לכל מיני מקומות, ופתאום איזה אחד עולה, ככה, הוא גם בטח שתה איזה ביצה שלוקה, ככה, כדי לצחצח את מטרי הקול, ואז הוא מתחיל פתאום כל מיני חריקות, שריקות, יוצא לו מגרון, צעקות, עליות, ירידות, בלי טעם ובלי ריח, מזייף, הניגון שלו בכלל לא מתאים.
וכולם יושבים ככה, ואיך אומרים, מכירים את המשל, בגדי המלך החדשים, המלך הוא עירום. אף אחד אין לו, אין לו אומץ להגיד לו, אחי, זה לא בשבילך חזנות. תחוס על כולנו. אז פשוטים פוחדים לפגוע בו. פעם איזה אחד אמר לו לאחד, אומר לו, תשמע, אחי, אמנם אתה מתכוון לטובה, אבל אני אומר לך, זה לא בשביל לפגוע בך, אני רק רוצה לחסוך ממך את הביקורת. זה לא בשבילך להיות חזן. אז הוא אמר לו, מה אתה חושב שאני לא יודע? אבל אני מבחינתי, כשאין זמיר, גם עורב יחשב לזמיר. הבנתם? כל שיר גם עורב יזמר. יפה מאוד. אז הבנתם, אז ממילא, בסדר. טוב, נתקדם הלאה. ראינו בפרשה, פרשת תרומה, כתוב קחו לי תרומה. אז כולם מבינים, כולם כבר שמעו, שמענו את זה עשרות פעמים, מה זה קחו לי? תנו לי. צריך להגיד, לכתוב, ויתנו לי תרומה. דבר את בני ישראל, ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. למה לא נאמר ויתנו? אלא כל נתינה היא בעצם לקיחה. חסד וצדקה, אתה מכין לעצמך את העולם הבא, ממילא נחשב שעשית ווייר, העברת לך זכויות לעולם הבא. זה פשוט. אבל יש כאן עוד עניין, שהרבה לא חושבים עליו. מהו? אם עכשיו אני צייר, ואני ציירתי תמונה, כמה היא שווה? $100. שוק הפשפישים, אולי קנו אותה $100. אבל אם עכשיו הרב הראשי מגיע לעיר, משהו גדול, צדיק גדול, יש לי הזדמנות להעניק לו את התמונה במתנה, לעיני כולם. אני בא לזה שמארגן את הביקור, אומר לו, תשמע, יש לי, תראה איזה תמונה יפה ציירתי של ירושלים, במקום למכור את זה ב100 שקלים או $100 בשוק הפשפישים, אני רוצה לשים את זה בקופסה יפה ולהביא את זה לכבוד הרב. הוא אומר לו, בסדר, ועד רבה, יפה מאוד מצדך. הגיע הרב הראשי, כולם באים נשק לו את היד, זה הביא לו מתנה. הבאתי לכבודו מתנה. אומר לו הרב, תראה, כתוב שונא מתנות תחיה, אבל איך שהרב ראה את התמונה של ירושלים, אם זה ירושלים, עד רבה, זה תודה, בסדר, לקח את התמונה. עכשיו זה שנתן לרב לעיני כולם את התמונה, הרוויח או הפסיד? מה אתם אומרים? הוא קיבל פה מתנה גדולה מאוד מהרב. עצם זה שהרב הסכים לקחת את התמונה שלו, העלה את הערך שלו בעיני העם עשרות מונים. בתמונה הבאה זה כבר לא יהיה $100 בשוק הפשפישים, זה יכול להיות $100,000 כבר. להבדיל עם אובמה, הגאון, ייקח ממך לעיני כל העם תמונה. מה יקרה לערך שלך בתור צייר זרוק פה בוויליץ' בספסלים? מיד הערך של התמונות שלך יעלה בכמה אפסים, כן? ממילא רואים, כשנותנים מתנה לאדם גדול, זה ברור לכולם שאתה מרוויח יותר מהאדם שקיבל את המתנה. כי הוא אמנם קיבל משהו ששווה כך וכך כסף, אבל אתה קיבלת מוניטין אדיר. ממילא, כשאתה זוכה להביא לקדוש ברוך הוא מתנה, יש לך דבר יותר גדול מזה? שזכית אתה לתת להשם מתנה. זה לא פשוט, מה זה? כן? ממילא, כשהיה כהן בבית המקדש מקריב קורבן, הייתה יורדת אש מן השמיים. יש אש מלמטה, היא צריכה להתחבר עם אש מלמעלה, זה אחד הניסים של בית המקדש. פתאום היית יורד, ירדה אש. זאת אומרת, עכשיו תחשוב איזה כבוד זה לכהן. הוא מתעסק עכשיו בקורבן, ומשמיים השם שלח אש על הקורבן, כמו מכת ברק. ניסים גלויים, כמו ביציאת מצרים. ממילא, יש כאן דבר גדול מאוד, צריכים להבין. נתינה לאדם חשוב או למטרה חשובה גורמת לנותן לקבל יותר מאשר הוא נותן. אפילו בקידושין, אם החתן הוא אדם חשוב, גם אם הקלה נותנת לו את דמי הקידושין, היא מקודשת. למה? ממתי אישה נותנת לגבר? הרי אתה מקודש לי ב100 ג'ובות. מה יגיד הרב? מה זה? שבי בשקט, גברת. זה תפקידו לקדש אותך. אבל אם הוא אדם גדול,
והיא אומרת לו, אני מבקשת ממך, קח $1,000 ותקדש אותי בזכות הכסף הזה. נחשב שהיא מקודשת. הוא לא הביא משל עצמו. הרי בחתונה, אם שמתם לב, הרב תמיד שואל את החתן, הטבעת הזאת שלך, כי אתה קנית, רכשת אותה בכספך, לא קיבלת מתנה. למה זה חשוב? כי חייב שהגבר ייתן לאישה משהו שהוא שווה פרוטה. נגיד שקל, דוגמה, מינימום. משהו שיש לו ערך, שאם רואים אותו על הרצפה, מרימים אותו. אם זה משהו שהוא על הרצפה ולא מרימים אותו, אז אני חושב שאין לו ערך, אז היא לא מקודשת. היא לא מקודשת, זה לא צחוק. אלא זה צריך משהו שיש לו איזה סוג של ערך. יכול להיות $1,000,000, יכול להיות שקל. תלוי באישה, מה היא מוכנה לקבל. אבל ככה אני חושב שקנית אותה. ממילא, ממתי אישה קונה את הגבר? אפילו אישה לא נותנת לגבר טבעת נישואין. הרבה שואלים, מותר לי לשים טבעת נישואין? גברים יהודים לא שמים טבעת נישואין. אבל אני שואל אתכם שאלה. ממילא, אם אפשר לפתוח את זה, לא יודע מה הסיפור. שומעים? אז אישה, היא נותנת לגבר מתנה. אז אני שואל אתכם, אם אישה נותנת לגבר מתנה, איך זה מועיל? תודה. בסדר, זה בסדר. מה? מההנאה שנהיה לה מזה שהצדיק הגדול הזה הסכים לקבל מתנה, נחשב שהיא מקודשת. זאת אומרת, שימו לב, דבר מדהים. שם ירחם. הבית הזה נגזר על מי שמדבר פה להישרף מהחימום פה. גם שכבר רוצים לפתוח את החלון, השטן לא נותן. תתבשל. טוב, נתקדם הלאה. אז זה היה בדרך הלצה, כן? אז עכשיו, במילא יוצא מפה שהוא הסכים לקבל ממנה ונהיה לה מזה כבוד גדול. אם היא הייתה יכולה לקנות את הכבוד הזה בכסף, היא הייתה קונה, נכון? אם עכשיו אומרים לך, תשמע, אתה עשית משהו מאוד יפה, אתה מוכן לתת את זה מתנה לראש הממשלה? הוא יגיד כן. עכשיו, אם אחד חבר שלו יגיד, תגיד לי, אני גם רוצה לתת לראש הממשלה מתנה, אז הוא יגיד, אתה לא נבחרת. הוא יגיד, אני אשלם. כמה צריך שלם בשביל לתת לו מתנה? כי הוא גם רוצה להיות בטלוויזיה. יגיד, תראה, אתה ראש הממשלה קיבל ממך מתנה. אני לא יודע על איזה ראש ממשלה מדובר. לא בכל אחד זה כבוד, אבל בסדר. טוב, נתקדם הלאה, לפני שזמננו עוזל. הגאון מווילנה אומר, כתוב בתורה, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לקח טוב נתתי לכם, זה מופיע במשלי. משלי ד' פסוק ב'. למה כתוב לקח טוב? כי היה צריך להיות כתוב נתינה טובה נתתי לכם, או מתנה נתתי לכם. מה זה לקח? לקח לא נותנים, לקח לוקחים. לקח זה לקיחה, כן? אלא היה צריך להיות כתוב מתן טוב נתתי לכם, או מתנה טובה. אלא שלמה רצה להודיע לכם מה זה הענווה של הקדוש ברוך הוא. להודיע לעם ישראל, שהוא מחשיב מתנה לישראל כאילו הוא לקח משהו, מרוב שיש לו בזה עונג. שומעים? כיוון שאמרו בני ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה ויקחו לי תרומה. מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, זה כלל. עשית משהו טוב, מיד שולחים לך איזה עני שדופק לך בדלת. זה לא עונש, אל תפחד. רוצים להגדיל לך עוד יותר את העולם הבא. תן לו, אל תפחד, תן לו. נתת לו, מחר תראה שלך הזדמנות לעוד מצווה. פתאום איזה יהודי שואל אותך בשדה תעופה, אפשר להניח תפילין? למה הוא שאל אותך ולא עוד 100 אחרים שם? כי רצו לתת לך בונוס, אתה במילא לא עושה כלום. גמרת להתפלל, באת לקפל את התפילין, פנה לך איזה חילוני, אומר לך, תן לי להניח. הוא הניח, נחשב לך עוד מצווה. גם נחשב שהנחת שוב, וגם נחשב שזיקית אחר, מזכה הרבים. במילא הסיבה שמשלחו אותו אליך משמיים, כיוון שעשית איזה מצווה שפתחה לך פתח למצווה חדשה, מתי ייפתח, מתי ייסגר הרצף הזה, שאחד מההזדמנויות לא תעשה. יש לי הזדמנות למצווה, עזוב אותי, לא בא לי. מיד מפסיק הרצף. אותו דבר בעבירות. עבירה גוררת עבירה. התחלת לעשות איזו עבירה, מיד בא לך קריסטין. How are you?
הבנת? אז אתה נופל מהפח אל הפחד, מדחי אל דחי. אבל אם עמדת בניסיון, שומעים? פתאום עמדת בניסיון, מפסיק הרצף. לא עמדת, מיד עוד מכה. לא עמדת, עוד מכה. עד שמלאנו כבר, מכבר לא עלינו. זה ככה עובד. ומילד שמו טוב, אומר כאן ככה. כתוב, היה חשש שמה לא יביאו, בטענה. האם חסר לקדוש ברוך הוא כסף וזהב? מה זה קחו לי תרומה? חצי השקל וזה, מה זה זה? ביל גייטס יבקש ממך עכשיו חצי שקל. תלך לתת לו? אולי תלך בשביל להצטלם איתו. בארץ אוהבים להצטלם. כל דבר זה תמונה. אני עכשיו הייתי בארץ, איך שהגעתי, זה מצחיק. לא, לא, אני לא מכיר כל כך את המנטליות בארץ, כי אני כבר הרבה שנים חי פה. אז אני לא רגיל היום יום, במיוחד עכשיו עם כל הטלפונים, כל... אז כל בן אדם ככה בשדה תעופה, פתאום התחילו לבוא אליי, אפשר כבוד הרב להצטלם, להצטלם. אז אני הולך שלושה צעדים, צריך לחבק איזה בחור, להצטלם. הולך עוד איזה פעם, עוד פעם איזה מישהו בא. הולך פעם, פתאום איזה שלוש בנות, אפשר תמונה? קיצור, מהדרך לאוטו, רבע שעה רק תמונות, מהאנשים. אז באת, נכנס, אתה עובר ליד הדיוטי פרי, פתאום איזה קופאי קלט אותי, רץ אליי תמונה, אז בקיצור, אנשים אוהבים תמונות. אז מה הנקודה פה? הנקודה שעכשיו אתה, ביל גייטס, אומר לך, תן לי חצי שקל. תגיד, מה, אני אתרח עכשיו ללכת אליו ותת לו, חסר לו כסף? מה אני עכשיו אתן לו? אז ממילא שבחרו שכל העולם שלו, מלא כל הארץ, כבודו, כל לי הכסף ולי הזהב, אמר השם, יש פסוק מפורש, הכל שלי. אז מה עכשיו הוא מבקש ממני חצי שקל? אז היה צד שיגידו למשה, עזוב, עזוב, איך אומרים בארץ, לך תסתלבט על מישהו אחר. נכון או לא? הגיוני או לא? זה היה כזה חשש. אלא כתוב בחגי, בחגי כתוב לי החסב ולי הזהב, נאום השם צבאות. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומה כדי לדרבן אותם, שתדעו שבזה שאתם נותנים, אתם באמת, אל תדאגו, זה... אני עושה את זה בכוונה כדי לתת לכם שכר. כן? יש פסוק שאומר, עדך להקרעך זבין אך זבין. כשהחול עדיין על הרגליים שלך, תעשה את הסחור, תמחור את הסחורה שלך. מה הפירוש? כמו שבארץ אומרים היום, תקה בברזל שהוא חם. זה הפירוש. אם הברזל כבר מתקרר, לא שייך. כן? לפעמים יש לבן אדם כאילו רגע של התעוררות, קליאנט, עכשיו זה הזמן לסגור את העסקה, להחתים אותו על הניירות. עוד 10 דקות כבר יקבל טלפון, יתקרר. כבר לא יהיה בהתלהבות שהיה קודם, עכשיו לך תתחיל מחדש, לא עובד. אין הסבר. לפני 10 דקות התחלת, הוא התחיל להראות התלהבות, פתאום אשתו טלפנה, הצבנה אותו באיזה משהו, הלך העסקה. ככה זה בחיים, אתה צריך לקוד, הכל בחיים זה טיימינג, זה תזמון, כן? למשל, אומר ככה, למרות שכבר נאמר... ויקחו לי תרומה, הרי כתוב, אשר ידבנו ליבו, לפי נדבת ליבו, כן? ללא כל כפייה, אולם לאחר שאדם יצעיר על תרומתו, הוא לא יכול לחזור בו. קודם כל, אתה צריך לתת מהלב, לא, אם, לא יכולים להכריח אותך, אתה צריך לתת. עכשיו שכבר אמרת שאתה נותן, אתה חייב, לא נתת, שולחים לך משטרה, גובים ממך בכוח. ככה היה. אם בן אדם אמר בבית כנסת, אני תורם כך וכך, הוא לא יכול לחזור בו, גמרנו. חייב לתת את הכסף. מה אם הוא לא נותן, הם יכולים לקחת אותו לדין תורה. זה נדר, חביבי, מה זה זה? אנחנו על ההבטחה שלך כבר התחייבנו התחייבויות. כבר הזמנו ארון קודש, כבר הזמנו שולחנות, מה? אתה חייב לתת, מה זה פה? לכן תחשוב פעמיים לפני שאתה אומר, שלא לדבר על אלה שקונים עליות ולא משלמים, אוי להם יום הדין. לא רק שנודברים נדרים ולא משלמים, שבעבו נדרים מתים בנף של אדם, כתוב בגמרא בנדרים. לא רק זה, גם הם מונעים מבית הכנסת כסף אחר שאת צריך להיכנס. כי הרי בזה שהוא קנה את העלייה, איזה מישהו צדיק שכן היה משלם, נכנע לו. אז הוא מקבל עלייה, מישהו אחר שכן משלם לבית הכנסת, נדחק החוצה. לא רק שלא משלם, הוא גם עוד גוזל את בית הכנסת מכסף שאת צריך להיכנס אליו. מכל האנשים בעולם, ממי בחרת לגזול? מבית השם? זה מה שאני אומר, גם כשאתה גונב ממישהו, נכנעת ליצר הרע, תמצא איזה רוצח רשע, איזה מחבל חמאסניק לגנוב ממנו.
מה אתה בא לגנוב מהרב או מאברך כולל שממית את עצמו על התורה? גם אם יש לו כסף, תגיד שהוא עשיר. נו, בסדר, הרב הזה עשיר. מה נפקא מינה? למה אתה הולך לאדם ששומר שבת, שלומד תורה, שמתפלל, שאוהב את השם, אפילו אם עושה עבירות פה ושם, אין אדם מושלם. אבל למה דווקא אליו הלכת לגנוב? תגנוב מעובד אלילים, גם זה אסור, גם לגויים גם אסור. אם כן, צריך לדעת גם שעושים עבירה, איך לעשות אותה כדי שאפשר יהיה לעשות עליה תשובה בקלות יחסית. כי יש לפעמים אדם שמשקיע את עצמו בדרך ללא מוצא. הסתבכת עם האדם הלא נכון, הסתבכת עם הצדיק הלא נכון, עשית דבר שאי אפשר כבר את הנעשה אין להשיב. במלך, לא חלילה שמותר לעשות עבירות, אסור, אבל הגמרא אומרת, אם האדם כבר נפל ונכנע ליצר הרע ועומד לעשות עבירה פה בעיר של יהודים, שגם יהיה חילול השם נוראי וכולם ידברו על זה שנים, עדיף שיעשה את העבירה בקרב הקהילה החרדית פה, איפה שהוא גר, שילך, אני יודע, למקום ארור שם כמו סן פרנסיסקו, יתלבש בגדים של גויים, ישים עליו איזה כפייה, משהו, שילך משם, שכבר מישהו שיראה אותו לא יהיה חילול השם. יגיד, טוב, זה אחמד, מה? כן? שלא ידעו שזה איציק. אם ידעו שזה איציק, אוי לנו מיום הדין לכולנו, על הבושה הזאת, כן? שנעשתה הנבלה הזאת בישראל. לא עכשיו הגמרא אמרה שמותר ללכת לסן פרנסיסקו לעשות עבירות, או לס וגאס, לא. רק הגמרא אמרה, אם כבר החלטת סופית לעשות עבירה, תעשה את הקטנה יותר, לא את הגדולה יותר. מובן? בקיצור, אם יש לך כבר עכשיו שני סטייקים של חזיר מולך, וגמרת בדעתך לטרוף אחד מהם בפיטה, ואחד יותר קטן מהשני, קח את הקטן, אל תיקח את הגדול. שניהם אסור, אבל על כל כזית אתה מקבל עונש לחוד. כזית זה 28 גרם. אז פה יש, אני יודע מה, 300 גרם, ופה יש 500 גרם. תיקח את של ה-300 גרם, פחות כזית יש. פחות עונשים, פחות התחייבויות. אל תיקח בכלל. אל תיקח בכלל עדיף, ודאי, זה תמיד הדרך הכי טובה לא לקחת בכלל. טוב, רגע. הגזבר, כמו שאמרנו, גובה את התרומה גם בכפייה. בכפייה, ברגע שהתחייבת, אתה חייב שלם. הציבור מוכן לתרום לצורכי הכלל, ולאחר מכן לגבות, גם אם יהיה צורך, בתיקחו את תרומתי, מהמתחרטים, הסרבנים, אפילו בכפייה. אילו נאמר, ויתנו, זה היה נחשב כצו וחובה. אך הכוונה הייתה לקחת רק מאשר ידבנו ליבו. קחו לי תרומה ממי? ממי שנותן מהלב. לא רוצה מאנשים קמצנים עם לב של אבן. לא רוצה. אני אספר לכם מעשה, תשמעו טוב. תשמעו טוב, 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 מה מדובר פה. אבל לא, לא טוב, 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 100,000 פעם טוב. תשמעו טוב, כי כזה סיפור לא יודע אם תזכו לשמוע בחיים שלכם. יש איזה אדם שמעריכים אותו במעל מיליארד דולר. הוא גר 20 דקות מפה נסיעה. כמה מעריכים אותו? מעל מיליארד דולר. לכל הדעות. יש לו חברה שהיא סוחרת בשוק המתח, מי שמבין מה זה, הוא מרוויח הון של כסף, הון, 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 אי אפשר לכלל לדמיין את הכספים שהוא הרוויח הבן אדם הזה. והאדם הזה הוא בן אדם טוב, שומר מצוות, חרדי, הוא בעל תשובה מסתמה אני חושב, ככה נראה לי, כן? והוא גם נותן צדקות, זה לא שהוא קמצן, זה שיהיה ברור, שלא באים פה לדבר עכשיו על אחד שאין לו לב או שלב של אבן וכו'. ומילא הבן אדם הזה, הוא נותן לאיזה מישהו סכומים גדולים מאוד של כסף, למישהו אחד, לאיזה רב אחד. יום אחד פונה אליי איזה בן אדם, אומר לי, תגיד לי, מהאדם הפלוני הזה, בוא נקרא לו פלוני לצורך הסיפור, אתה מקבל ממנו כסף לדיסקים או לא? אמרתי לו, מעולם לא קיבלתי ממנו פרוטה. הוא אומר לי, איך זה יכול להיות? אדם כזה עשיר שמרוויח מיליוני דולרים כל שבוע נקי לכיס, הוא יכול לגרום לך לתת מיליונים של דיסקים לבד, הוא. אמרתי, הוא העשיר היחיד? יש ברוך השם עשרות כאלה. מהם לא זכינו עדיין לכלום. ככה אמרתי לו. הוא אומר לי, אל תדאג. אני מתפלל איתו באותו בית כנסת, ואנחנו מאוד מיודדים. וגם הנשים שלנו חברות,
וכיוון שאני יודע שהוא נותן כמעט לכולם, אז אני אבקש ממנו באופן אישי שיתמוך בך כל חודש ויתן לך סכום גדול שתעשה הרבה דיסקים. זה צו השעה, כולנו חייבים. אמרתי לו, יפה מאוד. דבר איתו. טוב, זה היה נגיד יום מסוים, אחרי יומיים שלושה, בכלל היה צריך להיות לי שבתון באותה עיירה איפה שהשיר הזה גר. אמרתי, איפה אנחנו נשען, המשפחה שלי ואני? צריכים מקום ליד בית הכנסת שם, בית כנסת גדול. אומרים לי, בבית שהוא יותר יפה ממלון של שייחים. מי? הבית של השיר הזה. כבר שני סימנים משמיים. אחד פונה אליי האיש עסקים הזה, כשהוא ידבר עם החבר שלו השיר. ואיפה סידר לי הרב של בית הכנסת לישון? בבית של השיר הזה. זאת אומרת, כבר אני רואה משמיים מתחילים להכין את הקרקע לקראת המפגש ביני לבינו. טוב, מגיעים לשם, כיבד אותנו כיד המלך, נתן לנו חדרים, בית, כמו שאמר, איזה 15 מיליון דולר טירה. קיצור, באמת יותר נעים ממלון, אין מה להגיד. לא, כל מה שאמרו זה לא הגזמה. טוב, בסוף השבת, עודנו להם יפה מאוד, נתתי לו חבילה של דיסקים, אמרתי לו, אתה, אם אתה נוסע באוטו, תקשיב. אם הקשיב או לא, אני לא יודע, כנראה שלא. ומילא, אותו אחד שבועיים יושב ומדבר איתו. אחרי כמה ימים, שאלתי אותו את הבחור, נו, מה קרה? דיברתם? הוא אומר, כן. הוא אמר לי שאותו רב, שהוא נותן לו כספים, הוא חולב אותו. ככה הוא אמר לו. זאת אומרת, הוא לא משאיר לו הרבה מהצדקות שהוא צריך לתת, הוא לוקח לו הכל. עכשיו, אם אתם חושדים שאותו רב הוא לא בן אדם ישר, אני מעיד עליו במיליון אחוז, שהוא אחד האנשים הכי ישרים בעולם. כל מה שעובר לו ביד הוא מחלק למסכנים, לעניים, לכל מיני אנשים, ובסכומים נדיבים מאוד. זאת אומרת, הוא נותן לבן אדם טוב, הוא לא נותן לנוכל או חס וחלילה. בסדר, הכל, עד כאן הכל בסדר. צריכים להיות אמיתיים בסיפור בכל פרט, לא להגזים, אפילו, כי הסיפור, דרך אגב, הוא גם ככה פצצה אטומית, גם בלי להגזים, לא צריך להגזים. באמת, גם אם לא, היה אסור להגזים, אסור לשקר ואסור לשנות פרטים. טוב, שבועיים של מסע ומתן בינו לבין העשיר, והעשיר מסרב לתת לדיסקים. מסרב לתת. אמרתי לו, לאותו אחד, אני לא מבין, לא מבקשים ממנו מיליונים כמו שהוא נותן לו, כל צ'ק כמה מיליונים. מה מבקשים ממנו? שייתן כמה אלפים פה ושם. גם לא מבקשים ממנו להתחייב. מה, הוא לא רוצה להציל נשמות עבודות של הבנים של הקדוש ברוך הוא? הוא בסכומים שהוא מרוויח, איך אומרים? הוא מדליק סיגריה עד שהיא קוותה, הוא כבר הרוויח את כל הכסף הזה של הדיסקים. זה לא שעכשיו הוא יושב ומזיע ורץ ברחובות. כספים זורמים מכל הכיוונים, ברוך השם. תעזור, נציל אלפים בתשובה. מסכנים, אנשים עניים תורמים את המעשרות שלהם בקושי רב, כדי שנעשה את כל האלפי דיסקים האלה שאנחנו עושים. בקיצור, ההוא אחרי שבועיים של מסע ומתן, ממש ביזיון, בושה. היה צריך להגיד, אתה יודע מה, באופן חד פעמי אני אתן לך צ'ק של כמה אלפים, כרגע אני לא יכול לתת, דבר איתי עוד שישה חודשים. היה יוצא מזה בדיפלומטיות, אף אחד לא היה מקפיד. אומר לו, תגיד לו שאני יכול לתת לו 260 דולר. שומעים? יעני מה? למה זה דומה? כמו שאתה בא עכשיו לאיך קוראים לה המיליארדרית הזאת בארץ, אריסון, אריסון. אתה מבקש ממנה, אתה אומר, יש עכשיו רוצים להציל חיים של אנשים עבודים. אנחנו מבקשים ממך עזרה. היא אומרת, אין בעיה, אני כרגע קצת זה, אני אתן לכם עזרה, מוציאה שקל ונותנת לך. עכשיו תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, מה עדיף? שתיתן לך את השקל או שעדיף שתגיד, אני לא יכולה כרגע, תבוא עוד שנה? נכון שנתינת השקל הזאת זה חוצפה שאין דוגמתה, נכון או לא? צוחקת עליך בעיניים, נכון? אני לא מאמין שהיא, למרות שהיא לא דתייה, היא תעשה כזה דבר, איך אומרים, היא תגיד, אתה יודע מה, אני לא רוצה לתת לו, אבל לא נעים. לא, אני אתן לו, אני יודע מה, אלף דולר, משהו, מאה דולר, לא יודע, משהו סכום שאף אחד לא יוכל להתלונן עליו. מהבושה, כן? לא שאני רוצה. גם אני לפעמים מתקיף אותי איזה גוי, ואני אומר, הוא רואה אותי עם כיפה, אני, אין לי ברירה, אני חייב לתת לו צדקה, חילול השם, נותן לו משהו. הבנתם? או בתחת דלק, שהוא ממלא לך דלק, אתה נותן לו, רואה אותך עם כיפה, אחר כך יקלל את היהודים, חילול השם, צריך להקפיד על הדברים האלה.
אומר לי, אני מוכן לתת לו 260, ככה בנימה מזלזלת, כפי שהבנתי מהשליח, מהמתווך. אומר לי, אני לא מבין, מה? אמרתי לו, טוב, אני, אמר לי, אתה רוצה שאני אקח את ה-260? אמרתי לו, לא, תודה. אמרתי, אני אשלם מכיסי את ה-260, הצדקה לא תפסיד. אני אעשה את זה בעצמי, מה אני צריך? ה-260 האלה זה כמה בעלי תשובה בטוחים. אין פה חוכמות, זה 260 דיסקים, 30 שעות כל אחד. תן 260 חילונים דיסקים, תראה, 20, 30, 50 מהם כבר מתחילים שמור מצוות. כל סכום זה רווח פה. הוא יכול היה לתת מיליונים, והוא היה קונה את עולמו לנצח נצחים, אי אפשר היה לדמיין את העולם הבא שלו בפעולה אחת, רק מה, השטן נלחם. אמרתי למתווך, האנשים האלה לא מבינים, היום יש להם מיליארד, אם השם יכעס עליהם, מחר לא יישאר להם מה לאכול. אמרתי לו, תגיד לו בשמי, שהבחירה היא שלו, זה כסף שלו, אף אחד לא אומר לו מה לתת. אבל הוא עשה טעות גדולה מאוד, ושהוא יגיע לעולם הבא, הוא יבין את הטעות שלו. ותדע לך, אמרתי לו, שהקדוש ברוך הוא לפעמים לוקח אנשים כאלה, ומשאיר אותם עם הסכום שהם הציעו. דהיינו, $260. אמרתי לו, שלא יחשוב שהעולם הזה זה צחוק, שאתה יכול לצחוק לאנשים בפנים. טוב, נגמר הסיפור. נסענו כל אחד לדרכו, עבר כמעט חודש מאז. כמעט חודש. הלכתי לאיזה רופא, פונה אליי הרופא, הוא לא יודע שום דבר מהסיפור. לא יודע שהתארחתי אצלו, לא יודע שהוא פנה אליו לכסף, לא יודע כלום. סתם מדבר איתי הרופא, אומר לי, שמעת מה קרה לעשיר הזה? מאוד נבלתי. שאומרים, שמעת מה קרה? מה ישר חושבים? התקף לב, מוות, משהו. נבלתי מאוד. אמרתי לו, לא, מה קרה? אומר, הוא הפסיד בתוך 30 דקות מעל מיליארד דולר. אמרתי לו, מה? אומר, לא רק שהפסיד את כל מה שהיה לו, הוא עכשיו לבא 300 מיליון דולר בריבית של 10%, ואלה שילבו לו את הכסף, השתלטו לו על 75% מהחברה. קיצור, קחו לו את כל הביזנס, לא ישגע, אין לו שום סיכוי להתאושש. כלום. אין להם, הם לא פוחדים. שלא ישלם. עד רבה, יקחו לו גם את ה-25%. איך? מה? למה? ככה זה. ראו שאין לו ברירה. הוא תוך עוד שלוש שעות, הוא פושט רגל. הוא היה צריך להשיג את הכסף מהיום למחר. מי ייתן לך הלוואה של 300 מיליון דולר מעכשיו למחר? זה דברים שלוקחים חודשים. אמרו, אני חייב את הכסף עד מחר. מה המחיר שלכם? במקום 5% שלוקחים בדרך כלל, או 4%, קראו אותו, אמרו לו 10%. ולא רק זה, החדימו אותו שהם בעלי החברה ב-75%. שומעים? כנגד ה-300 מיליון האלה. והחברה הזאת הייתה שווה מעל מיליארד. זאת אומרת, ה-75% זה 750 מיליון. אבל הוא כבר מכר את זה ב-300 על הנייר. אם הוא לא ישלם את ההלוואה. מאיפה הוא ישלם את ההלוואה? זה בקיצור, השתלטו לו על החברה. עכשיו, מה הנקודה פה? הנקודה היא כזאת. הבן אדם לא שלא נותן. נתן, אבל טעות אחת, תראו איזה מחיר היה לה, טעות אחת, הוא היה עשה טעות חמורה, הוא היה צריך להגיד, להציל אנשים בתשובה, איזה שאלה, איזה זכות נפלה בחלקי שפנית אליי, מהר תביא אותו אליי, מהר, שרק יגיד כמה צריך, אין שום בעיה, אני אעזור כל מה שצריך, כמה צריכים, מיליון דיסקים, הנה לכם מיליון דיסקים, כמה צריכים, 3 מיליון? כמה צריך של להחזיר את כל עם ישראל בתשובה? וגם מסתם יש לו הרבה חברים עשירים. היה יכול להביא עוד 4-5 לזה. היינו פונים עכשיו למיליונים של יהודים עבודים. היינו יכולים לשים פרסומת ב-CNN. אתה רוצה להבין מה תכלית החיים? כנס לכאן ולכאן. אתה יודע איזה רעש אני היה בעולם? מי לא היה מדבר על זה? מי לא היה מדבר על זה? אתה עושה איזה פרסומת רצינית, כמו שהמומחים לפרסומות עושים. זה היה מזעזע את כל העולם. היית עושה משהו באיכות, באולפן, אני לא מדבר חפר. עד היום אין לנו תקציבים, עובדים עם מה שיש. אבל שיש לך אחד עשיר מאחוריך, אתה יכול לעשות מהפכות עולמיות. אני מאחל לו שירוויח את כל הכסף חזרה ויתקן את הנזק שעשה. כואב לי מאוד לשמוע עליו, שלא תחשבו.
כי אמרתי לכם, אם זה היה קמצן רע, רשע, שלא מרחם על העניים ועל אף אחד ולא נותן לאף אחד כסף, הייתי אומר לו, מה פתאום שיהיה לך כסף? יותר טוב לך שלא יהיה לך. כיוון שזה אחד שכן נתן, אבל הייתה לו הזדמנות לקנות את עולמו, כשהקדוש ברוך הוא אולי חשב, אולי מה אתה כזה שוטה, איך אתה מפספס כזו הזדמנות? איך? כל דולר שתיתן זה פוטנציאל להציל יהודי. אבל אנשים לא מבינים. עכשיו אנחנו עושים בכלל לא רק דיסקים, עושים עכשיו השקעה רצינית ביוטיוב. עולה כמה סנטים לכל בן אדם, משלוח לו סרטונים, תורה ומדע. אנשים שבחיים לא יבואו לשיעורים, והם לא מחפשים שיעורים, זה מביא אותם אליהם. מכניס, והיוטיוב מראה לך כמה אנשים צופים בזה, יותר מ-60 או 70 אחוז מהאנשים שמקבלים את הלינקים, את הכישורים האלה, צופים בסרט. חלק מהם צופים כמה דקות, מסקרנות, קופצים מכמה דקות, וחלק גדול רואים את כל הסרט. ומי כמונו יודעים שמי שכבר יראה את כל הסרט, הוא כבר בפנים, כל האמת מונחת לו. הוא יודע שבורא, התורה, אמת, הכל הוא יודע. אי אפשר להתכחש לתורה. רק מה, איך הכל מתחיל ונגמר בכסף. טוב, נסיים בדבר האחרון להיום. הגמרא בבבא בתרא אומרת, קודם כל רבי יוסף מבריסק שואל, למה נסמכה פרשת תרומה לפרשת משפטים? הרי כל דבר שהוא סמוך בתורה, יש ביניהם קשר. מה הקשר בין פרשת משפטים לפרשת תרומה? ללמדך. כשם שהקדוש ברוך הוא אומר שצריכים לתת תרומה, מאיזה כסף צריכים לתת תרומה? מכסף נקי. כסף לא גנוב, כסף לא גזול. ממילא, עכשיו שעשית חשבון נפש, כל המשפטים, הכסף שלך נקי במשפט, עכשיו תן לי תרומה. אל תביא לי כספים גנובים, כספים של ריבית, כספים של זנות, כספים של חילולי שבת. אל תביא. למרות שלא להבין אותי לא נכון, אחד שהכסף שלו לא קשר, מותר לקבל ממנו צדקה. למה? תולים שהצדקה הזאת באה מהכסף הכן קשר שלו. לא כל הכסף שלו הוא מרוויח בשבת, הוא גם עובד שני, שלישי, רביעי, כן? אז תולים שהכסף שהוא נתן זה כסף שירוויח ביושר. לא כל הכסף תמה. דבר נוסף, בזה שאתה לוקח מאדם שהוא לא אגון מבחינת שמירת מצוות, אתה לוקח ממנו צדקה, אתה פותח לו פתח בשמיים, כי הרי כתוב, פתח לי פתח כפתחו של מאחד, ואפתח לך כפתחו של אולם. מה זה פתח לי פתח? תעשה את הצעד הראשון לקראתי, מיד אני פותח לך, שטיח אדום גולל בפניך. אלא מה רואים מכאן? שברגע שאתה לוקח ממנו צדקה, אפילו שהכספים האלה הם לא של אדם אגון, אבל ממילא כבר מיד זה חותם את פיו של השטן. כשהשטן בא להפיל עליו מכה, מיד הסנגור בשמיים אומר, מכילה, הוא רק נתן הרגע $1,000, צדקה, איך אתם? אבל מה, הוא גנב, מה נתן $1,000? אומרים, בסדר, אז מילא עד עכשיו היה רק גונב ולא נותן כלום. סוף סוף התחיל לתת. מיד משתיקים את השטן לעוד שנה, שנתיים. תקשב, תירגע, אין לך קייס בינתיים. ככה זה עובד, ככה בדיוק זה עובד. זה גם עובד ככה פה בבית משפט. אם עכשיו תפסו איזה פושע, ופתאום יראו שהפושע הזה באמת הפסיק עם הרבה פשעים, והוא בתהליך של עברה, שופט יש לו אינטרס לתת לו זמן. לא ישר שלח אותו למאסר. כיוון שמראים לו כבר הוכחות, תראה, הוא הפסיק עם הסמים, הפסיק עם השודים, הפסיק, החליף חברים, הוא הולך לגמילה, הולך לקורס. אז נכון שהוא נפל. הוא לא מלך, אבל תראה, הוא כבר בתהליך של הבראה. תכניס אותו עכשיו לכלא, אתה גומר אותו, הוא יצא לנו רוצח. שופט חכם, מה אומר? אין שום בעיה, ניתן לו עבודות שירות. אני רוצה לתת לו את העזרה. לי יש חבר שופט בסן דיאגו, מספר לי על כאלה מקרים. שבא בן אדם שיראה סימנים של השתפרות, מאוד מאוד יש לו אינטרס לתת לו. אומר לו, תשמע, באמת הייתי צריך לתת לך כך וכך. אני מוכן לתת לך ככה ועל תנאי, אבל תדע לך שאם אתה לא תקבל את ההצעה שנתנו לך ולא תאריך אותה, כשתחזור אלינו בפעם הבאה, אני אחמיר איתך במלוא חומרת הדין. אתה עוד תצטער על ההנחה הזאת שנותנים לך היום. לכן אני נותן לך את זה אך ורק בתנאי שאתה תמשיך עם ההבראה שלך, תחזור למותה, ובעוד כך וכך זמן אני רוצה לשמוע שכך אתה ככה ואתה ככה, ויש לך עבודה, ככה הוא מדבר איתם. כי המטרה של מערכת המשפט אמורה להיות לגמול את הפושעים מהפשעים שלהם, לא רק לגמור להם את החיים שאנחנו לא ננזק מהם. ומה איתם? הם לא בני אדם.
צערנו הרב, לא כל השופטים אכפת להם מהפושעים. העיקר לגמור אותם כדי שיהיה כבר סביבה נקייה. אבל לא ככה אומרת התורה. התורה תפקידה גם לעזור לפושע להינצל מעצמו. ומילא, במסכת בבא בתרא מובא סיפור על הצדיק בנימין. בנימין הצדיק. שהיה ממונה מטעם הקהילה על צדקה. היה לו קופת צדקה. העשירים היו נותנים, והוא היה נותן לעניים אוכל. פעם אחת באה לו אלמנה עם שבעה ילדים, והקופה הייתה ריקה. אין לו מה לתת לה. שמונה ילדים צריך להכין. אומרת לו אלמנה, רבי, אם לא תפרנס אותי, אני עלולה למות מרעב, אני והילדים. עד כדי כך אנחנו רעבים. מיד עמד ופרנס אותה מכספו. לא שהוא היה עשיר, הוא בעצמו. אין ברירה, הוא חייב לתת לילדים האלה אוכל. לימים נחלה ונטה למות. מצבו היה קשה מאוד. אך בשל הצלת האישה וילדיה, הוסיף לו הקדוש ברוך הוא עוד חף בית שנים, 22 שנים. שואל הגאון מווילנה, האם זה מקרה שהקדוש ברוך הוא בחר להוסיף לו 22 שנה, או שיש כאן סוד? מה אתם אומרים? למה השם בחר 22 שנה? למה לא 17? 17, גימטריה טוב. למה לא עוד 50? אלא מה, יש הכל חשבון כאן. הגמרא אומרת, כל הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. זאת אומרת, אם גם דיברת עם העני, תתעודד, אל תדאג, לפעמים אדם למטה, לפעמים הוא למטה, למעלה, העולם הוא גלגל, כבר אנחנו גם היינו במצבים קשים, ותראה, התקדמנו, השם עזר, הנה, תתנחם, אל תדאג, אני אדבר עם חבר שלי, הוא גם, אולי הוא גם כן יעזור לך, אתה מנחם אותו. הוא יוצא מהבית שלך, חזר לו החיים, הצבע לפנים, הוא מתעודד. ומאלה, אחד שמפייס אותו גם בדברים, עולה לו השכר ל-11 ברכות. לא 6, 11. ומאלה, אומר הגאון מווילנה, בנימין בא לו אישה עם 8 ילדים, עם 7 ילדים, זה 8 נפשות. שמונה נפשות. הגמרא אומרת במסכת סוטה, אם בעל חשד באשתו שהיא זנתה ובגדה בו, הוא לוקח אותה לכהן, הכהן כותב את שם השם המפורש, 72 אותיות על קלף, נותן לה לשתות, אם היא זנתה מתפוצץ לה הרחם במקום. אם היא לא זנתה, לא רק שהיא לא מתה, הכהן נותן לה ברכה שהילדים שלה כולם יהיו צדיקים, תלמידי חכמים. עכשיו ששמים את הקלף בתוך המים, יורד הדיו. זאת אומרת, שם השם נמחה כדי לעשות שלום בית בין בעל ואשתו, כי הבעל לא יכול להיות איתה. הוא סובר שהיא זנתה, איך הוא אסור לו להיות איתה? בעל שאשתו בגדה בו ואמר, נגמרו הנישואים. אין יותר למחול, זה לא בידו. חייבים, אם יש עדות ברורה, חייבים להתגרש. שומעים, אז ממילא, הבעל הוא בחיליון עיניים, רוצה לראות מה יצא. כי הוא לא... עכשיו, אם היא זנתה, היא לא תלך לכהן. היא תגיד, בעלי, איך אומרים, you got me. נכון, טעיתי, זניתי, מצטערת, אני יודע שצריכים להתגרש, אני לא רוצה למות, לא הולכת לכהן, תן לי גט, גרש אותי. אם היא כבר הולכת לכהן, רוב הסיכויים שהיא לא זנתה. איזה אחת הלך? זה כמו אחד שהולך למכונת, מציע, קחו אותי למכונת אמת. מי למכונת אמת, אנשים עוד יכולים לתחמן, יש כל מיני שיטות, מחזיקים איזה משהו ביד, לוחצים, יש מקומות, דורכים על סיכה, כל מיני דברים, יש שיטות. נוכלים יודעים לרמות, אבל איך אפשר לרמות את השם? מה עם המערערים? זה מכונת אמת של הקדוש ברוך הוא? מילא, שימו לב טוב, הגמרא אומרת, ומה אם האישה היא צדיקה? מילא אישה שהיא פרוצה, בסדר. אבל אישה שהיא צדיקה, והיא הסתתרה עם גבר בחדר, יש עליה חשד, גם צדיקות יכולות ליפול. זה לא, אין אפוטרופוס להריות. אבל אישה כזאת יש לה זכויות. ממילא אומרת הגמרא במסכת סוטה עמוד חף, אישה כזאת לא בודקים אותה המים מיד, אלא נותנים לה הערכה של 3 חודשים. לא במקום. עוד 3 חודשים היא טיפול תמות, אם היא באמת זנתה. ממילא יוצא שאם לאישה הזאת יש זכות, זה דוחה לה את העונש ב3 חודשים. אומר הגאון מווילנה, הבנימין הזה הוא נתן לאישה בחפץ לב ועודד אותה וכו'. 8, כל אחד מהם לפחות 3 חודשים, כי יש לו זכויות עליהם, נכון? כל אחד שהוא עשה, כל אחד מהם זה 11, 8 כפול 11, 88, כפול 3 חודשים, 264 חודש.
לחלק ל-12 חודשים, בדיוק 22 שנה. הבנתם לך הכל מחושב בעולם? הקדוש ברוך הוא מחשב את הכל. רק מה... אנחנו שלא רואים את כל התמונה, לפעמים לא מבינים. לא מבינים, יוצאים במסקנות מוטעות. אל תטעה ואל תהיה פזיז ואל תקפוץ למסקנות. תמיד, תמיד, תמיד תזכור, אם יש משהו לא ברור, אני הבעיה. איך אומר רש"י? אם אומרים לך חז"ל על, על ימין שהוא שמאל, על שמאל שעל ימין, תשמע בקולם. למה לא כתוב? הרי כתוב, ובאת אל הכהן ולדיין אשר בעירך, כל אשר יורוך תשמע בקולם. זה כתוב בפרשת שופטים. אז עכשיו השאלה היא כזאת, למה לא כתוב אם אומרים לך על שחור שהוא לבן ועל לבן שהוא שחור תשמע בקולם? אלא מה אומר רש"י? דווקא אמר, אם אומרים לך על שמאל שהוא, על ימין, שהוא ימין, ימין שהוא שמאל, שמע בקולם. איך? הרי כתוב בתורה, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. כי כל העושה כך וכך בישראל, יומת. פשוט מאוד, ככה כתוב בפסוק. אין לו זכות קיום. אתה מזלזל בחכמים, אתה מזלזל בבדין, מה שהחכם אמר לך, ומילא אתה מתחייב בנפשך. אז אני שואל אתכם שאלה עכשיו. למה לא אמרו שמאל, שחור ולבן? למה לא אמרו דוגמאות אחרות, דווקא שמאל וימין? התשובה היא... אם בן אדם אומר לך שהוא על שחור זה לבן, אם אתה מאמין לו אתה מטומטם, אבא של המטומטמים. אסור לך לשמוע בקולו, לא אכפת לי מי הוא. גם שיש לו זקן לבן יפה מאוד, וסומבררו, אין שום בעיה. אבל אם הוא אומר לי על שמאל שהוא על ימין ועל ימין שהוא שמאל, זה עניין של השקפה מאיזה כיוון אתה מסתכל. עכשיו אני ואתם יושבים אחד מול השני. מבחינתם השמאל שלכם הוא הימין שלי. אני בהשקפה שלי, למשל, דוגמה, יש היום מציאות כזאת שבארץ אומרים, אני ימני, ויש אחד אומר, אני שמאלני. שמאלני אוהב ערבים, בוגד באחיו ואחיותיו, מוכר את המדינה לשונאי ישראל ומביא עלינו שואה. ומה זה ימני? אוהב את הארץ, רוצה להתפטר מהאויב האכזר הזה שנקרא חמאס, או הרשות הפלסטינאית. ממילא כולם מבינים מה זה ימני, מה זה שמאלני. מחר יבוא אחד יגיד לך הפוך, מי אמר? תקרא לזה שמאל ולזה ימין, ויביא לך ראיות משכנעות. למה אתה קורא לימנים ימנים? תקרא להם שמאלנים, ולשמאלנים תקרא ימנים. מי קבע שימין זה... אלא מה? בדרך העולם תמיד בתורה רואים שימין זה הצד החיובי ושמאל זה הצד השלילי. שמחזיקים משהו ומברכים, צריך ביד ימין, תמיד ברגל ימין, כל דבר בימין, הכל בימין. לימין זה יותר חשוב. אבל למה השמאלנים הסכימו להיקרא שמאלנים? הרי הם סוברים שהם הצודקים. לא כולם הם ערב רב, יש ביניהם טועים גם. יש כאלה בשיטה, במזיד, הם יודעים, לא אכפת להם, הם רוצים למוטט אותנו. צאצאי הערב רב. אבל יש כאלה סתם תמימים שחושבים שאפשר לעשות עם ישמעאל שלום. תמימים. לא יודעים מה זה תורה, מי זה ישמעאל, מי זה ערבים, לא יודעים. ומילא התשובה היא כזאת. אם חכם אומר לך הפוך מדעתך, תבטל מיד את דעתך בפניו. למה? הוא יודע את כל התורה, מה? אתה בא לרב אלישיב זצ"ל, אתה שואל אותו, אתה מביא לו ראיות, כתבת חיבור שבוע, בתוך שנייה הוא נותן לך 4-5 פסוקים, גמר אותך. זה לא נכון, זה כתוב פה ככה, זה לא הבנת, זה הכוונה ככה. שנייה הוא אומר לך את הכל. ואתה כבר שבוע מסתובב עם החזה נפוח, אני אוכיח לרב שמותר לי לפתוח ככה את העסק, אין שום בעיה הלכתית, תוך שנייה חתל אותך, גמר אותך. למה? יש לו אוקיינוס של מידע, מה? אותו דבר ברפואה, מה? רופא מתחיל בקופת חולים, אתה משווה אותו לרופא של 50 שנה, מנתח מוחות, מכיר כל כך את הגוף, בעיניים עצומות הוא יכול לנתח. זה רק התחיל. הוא בא עם ראיות, אני אוכיח למנתח שצריכים ככה. מיד המנתח מראה לו את כל התמונה, אומר, או, סליחה, סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי. זה מה שהשם אומר. תבטל את דעתך בפני אנשים יותר חשובים. אני למשל, יש דברים שאני לא מבין בהם, אז אני בא, אני שואל את הרואה חשבון שלי, הוא מכיר את כל החוקים. אני לא מחליט על דעת עצמי. מה, אני מכיר את כל החוקים בממשלת ארצות הברית? חסר פה חוקים מטופשים?
בשביל זה צריך מומחה שיגיד לך, כדאי, לא כדאי, מה הסיכון, מה כדאי, מה לא כדאי, תעשה, לא תעשה, מה יקרה אם תעשה משהו לא בסדר, מה יהיה העונש, צריך לקחת את כל החשבונות, אולי שווה, אולי שווה. אם אדם עכשיו יש לו טיסה, הוא שילם עליה $2,000, כרטיס, ויש לו עכשיו ממש, הוא צריך לנסוע מהר, מהר, מהר מאוד, אם לא הוא מפספס את הטיסה, אין סיכוי. עכשיו הסיכוי להתאפס זה אחד ל, אני יודע מה, ל-20,000, אחד ל-50,000, כי יש מאות אלפי מכוניות בכביש, ואחד נתפס בסוף. הסיכוי להתאפס הוא קטן. אם תיסע לאט, אתה מפספס ודאי את הטיסה, הפסדת $2,000. אם תיסע מהר והתפסו אותך, אז מקסימום אתה תפספס את הטיסה ותקבל $300 רפורט. מה הבחירה הנכונה? חייבים לנסוע מהר. כי זה 1 ל-50,000 ל-1 ל-1. וגם הסיכונים, אין מה להשוות. פה אתה מפסיד בתוך $2,000. עדיף לי כבר להפסיד את $300. שווה לי להסתכן של להציל 2,000. וגם הסיכויים הם קטנים. זאת אומרת, רואים מכאן שבן אדם צריך להפעיל כל הזמן שיקולי דעת. ובמילא, בדברים שאתה לא מבין, תשתוק, תן לחכמים לדבר. כתוב, גם אוויל מחריש יחשב לחכם. מתי? שהוא בין החכמים, שתוק. אתה יושב עם רבנים, שתוק. תקשיב, תספוג. אתה יושב עם עורכי דין שמבינים במשפט במדינה, שתוק, תקשיב, תלמד על חוקי המדינה. אתה יושב בין הרופאים, הרופאים מדברים, אתה לא מבין, שתוק. כל מקום שאתה הולך ושם יושבים מומחים בנושא מסוים, שתוק. אתה יודע שאתה לא מומחה, שתוק. תלמדו את הכלל הזה. מקום שאתה יודע שאתה לא מומחה, תשתוק. ואין דבר יותר קשה ומצריך חוכמה מהתורה שלנו. אין. אין חכמים יותר גדולים מהרבנים. אין כזה דבר בעולם. כי מי שמהחילונים המדופלמים מהאוניברסיטה ילמד סוגיה אחת בגמרא, מיד הוא יודע. בכל החיים שלי באוניברסיטה וברפואה ובמשפטים, לא נתקלתי בכזה קושי ועומק של לימוד. ואני כבר עשרות הודו בפניי. אמרו לי, שמע, אני אומר לך חד וחלק, את העומק של הלימוד שלכם לא נתקלתי בכל שנותיי באוניברסיטה. לא רק זה, יש לי חבר שהוא מורה באוניברסיטה לגמרא. הוא אומר לי, אם היית יודע איזה אטומים עורכי דין האלה שאני מלמד אותם, מבחינת לעומת תלמידי ישיבה, לא היית מאמין איזה הבדלים ברמות. לתלמיד ישיבה צעיר שכבר מנוסה בלימוד ויש לו מוח חריף, לבין אלה באוניברסיטה. הוא אומר לי, זה ממש, אני צריך להסביר להם כמו ילדים בני 4, עד שהם תופסים את הסוגיה. ולעומת זאת, הילדים בישיבות, תראו אותם כמו שדים משחת. הם דקלמים את כל הדעות, מי נגד מי, המוח שלהם כמו מחשב. יש איזה אחד בארץ, תשמעו אותו מדבר, תשתגעו. בתוך 5 דקות שהוא מדבר, הוא אומר לך 50 מקורות. טק, טק, טק. גמרא פה, זוהר פה, שם, זה כתוב, פה, כן. כן. שוב, לא רק הוא, יש איזה 3-4, יש אחד גר צדק, היום הוא אמור להיות בן 20. בגיל 16 הרב עובדיה בחן אותו. קיבל הלם. יש אחד בעל הרב חיים קניבסקי, הוא שאל אותו כמה פעמים הופיעה המילה הזאת בתלמוד. אמר לו, הרב חיים קניבסקי אמר לו, טעית באחד. אמר לו, לא כבוד הרב, יש גם מקום הזה שכתוב ככה, רק בגרסה קצת שונה. משהו כזה ככה היה הסיפור, עימם אותו. הרב חיים קניבסקי הוא ענק שבדור, ילד, הוא זכר כמה פעמים, המילה הזאת מופיעה. איפה יש כאלה חכמים היום באוניברסיטה, תגידו לי אתם. איפה יש? אני פעם למדתי מזה בחור תימני צעיר בן 20 בישיבה, לפני הרבה שנים. אם היית רואה איזה שכל היה לבחור הזה, היית נבהל. הוא בכלל היה רדום, בא ככה עם הידיים בכיסים, הוא לא ישן כל הלילה. צנום, רזה, נמוך. הוא 3/4 ישן, רק הוא מתיישב ככה, פותח את הגמרא בקושי ככה. ככה, אתה מתחיל להתקיף אותו. הוא נותן לך לדבר, להתלהב. אחר כך נרגעת, פותח עליך בהתקפה, אתה נבהל. שומעים מה זה? זה כלום, אני פעם, אצלנו היה בישיבה אלוף דרום אמריקה במתמטיקה, בחור שגדל בוונצואלה, בא לניו יורק, ישב אצלנו בישיבה, למד, תוך 2 שנים גמר את כל הש"ס, מה שלוקח 7 שנים לגאון. יום אחד הראש ישיבה אמר לו, אני לא יכול לתת שיעור היום, תחליף אותי בשיעור. 2 שנים בחיים שלו רק לומד תורה.
הוא הביא איזה 7-8 גמרות, פתח את כולם ככה, העמיד אותם אחד על השנייה, נתן שם שיעור, איך שגמר את השיעור, הראש ישיבה בא לדוכן, התחיל ככה, יזלגו לו דמעות. אמר, אני 45 שנה לומד מהבוקר עד הלילה תורה. והוא גם גאון בעצמו הרב הזה. ולא איזה אחד ש... משהו חכם מאוד. אומר, ומעולם לא הייתי מצליח לתת כזה שיעור. הוא היה לו מוח, אלוף דרום אמריקה במתמטיקה, מוח של מחשב. כל מה שצריך זה לחבר בינו לבין הגמרא, זהו זה. ברגע שעשית את החיבור הזה, עם ישראל ירוויח. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.